פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת אמור שנת תש"פ פרשה שיש בה ריבוי מצוות באופן מיוחד למעלה מעשרה אחוזים מתרי"ג המצוות נמצאים כאן בפרשה שישים ושלוש מצוות יש בפרשה הזאת יש לנו עשרים וארבע מצוות עשה בשלושים ותשע מצוות לא תעשה רובם עוסקות בענייני כהנים, אמור אל הכהנים בני אהרון, יש לנו גם את פרשת המועדות. בפרשה הזו, פרשה מיוחדת מאוד, חז"ל הקדושים מכנים את הפרשה הזאת, פרשת המועדות שבתורת כהנים. בסיומה של הפרשה עוסקת התורה בשתי נושאים, הראשונה שבהם עניין המנורה, צב את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור והדבר הנוסף שהתורה עוסקת שם, היא נושא לחם הפנים נמצא בסוף הפרשה ושני החיבורים האלה שנמצאים בסוף הפרשה ולקחת סולת והפית אותה 12 חלות, שני עשרונים יהיה החלה האחת, זה הפסוקים שמופיעים בענייני לחם הפנים. רבותינו, ובראשם הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה והחתם סופר מבאר את הדברים שלו, שואלים מה שני הנושאים האלה של המנורה ולחם הפנים, מה הם נכנסו לפרשה זו, פרשת המועדות. אומר הרוקח, זה רמז לשני מועדים נוספים מדרבנן, יש לנו מועדים מדאורייתא, פסח, שבועות, סוכות, אבל אומר הרוקח, יש לנו גם מועדים מדרבנן, יש לנו חנוכה ופורים, שני מועדים מדרבנן. אומר הרוקח, הנושא של השמן, הנושא של המנורה, הוא רמז זה נושא של חנוכה, זה המועד הראשון מדי רבנן, והנושא השני הוא לחם הפנים שרומז לפורים, לחם הפנים רומז לפורים כי בפורים יש מצווה לאכול, מה שאין בחנוכה, ולחם הפנים, ימי החנוכה, ימי משתה ושמחה, וזה הרמז גם בלחם הפנים שיש בו אכילה, כך אומר הרוקח. מוסיף על זה החתם סופר, שיש לזה גם רמז מדברי הגמרא במגילה, הגמרא במגילה, דף י"ב אומרת הגמרא לגבי שבעת הסריסים המשרשים את בני המלך אחשורוש מופיע שם שבע שמות כרשנה שתר אדמת התרשיש מרס מרסנה ממוכן אלה שבעת הסריסים אומרת הגמרא אמר רב לוי כל הפסוק הזה על שם קורבנות כל הפסוק הזה מדבר על קורבנות כלומר זה בא לעורר את רחמי הקדוש ברוך הוא על עם ישראל שיבטל את הגזרה הנוראה שהייתה להשמיד את כל עם ישראל, אמרו מלאכי השרת לפני הכדורבחור, ריבונו של עולם, קר שינה, כלום הקריבו לפניך קרים בני שנה, כדרך שהקריבו ישראל לפניך, מרס, כלום מרסו לפניך במנחות, עד מטה, כלום עשו לך מזבח אדמה, ואני מדלג ומגיע לממוכן, ממוכן, כלום ערכו לפניך שולחן, הכוונה ללחם הפנים. לחם הפנים הוא האחרון, הוא הכוונה כנגד ממוכן, ממוכן הוא המן, וידוע לכולם שממוכן הוא השביעי במניין הסריסים, וזה רמז גם ליום השבת, שנאמר כאן בפרשה שלנו, שאת לחם הפנים נאמר ביום השבת, ויום השבת יערכנו לפני השם תמיד, אז גם השביעי מכוון כנגד העניין של לחם הפנים. רמז נוסף, אם אנחנו רוצים לקשר את זה, ידוע לכולם, מה שכותב ‫הטור, מה שכותב השלה הקדוש, ‫שכאשר חל אירוע במהלך השבוע, ‫יש לו רמד בפרשה שלפניו, ‫אז הרמד הוא דווקא נמצא בלחם הפנים, ‫כי לחם הפנים, אמרנו, ‫קשור לפורים, על פי דברי הרוקח. ‫ופורים תמיד יצא, ביום שיצא פורים יצא לג' בעומר, כידוע לכולם, ‫על פי הרמז שמופיע ‫בשולחן ארוך בסימן תכ"ח. ‫הוא אומר שלאומרם, פלג, פירוש דבר פלג, פ"א פורים, תמיד יצא ל"ג בעומר. ‫זה יש לנו פלג חי. זה אמר רמז שמביא השולחן ערוך ויש גם רמז בפסוק ושם האחד פלג, שם האחד פלג, פסוק בספר בראשית, פלג ראשי תיבות פורים, ל"ג בעומר זה תמיד יצא באותו יום ולחם הפנים רומז לל"ג בעומר, רמוז וממוכן בפרשת השבוע שלנו, כל לחם הפנים אומר הרוקח רומז לענייני הפורים והקשר שלו לל"ג בעומר ברור, מצאנו כאן קשר דק מאוד בין הנושא של ל"ג בעומר שיחול בעזרת השם ביום שלישי הבא ברצות השם יתברך, ימרם את ללחם הפנים שנמצא בפרשת השבוע. אנחנו היום היינו רוצים למקד את הנושא של השיעור רק בנקודה אחת שכתובה בסוף הפרשה וממנה להגיע בעזרת השם אל ענייני ל"ג בעומר שיחולו בשבוע הבא. השיעור של שבוע הבא כבר יהיה אחרי ל"ג בעומר אז השיעור של היום חייב להיות הקדמה לימי הל"ג בעומר באים עלינו טובה הילולה של רבי שמעון בר יוחאי ויהי רצון שזכותו תגן עלינו ועל כל עם ישראל בעזרת השם, תורתו מגן בעדינו, שנזכה כבעזרת השם שזכות התן האלוקי, כמו שהוא יצא מן המערה, ככה גם אנחנו נצא מתוך המערות שלנו, ונוכל לחזור להיכלי התורה בעזרת השם יתברך. אנחנו רוצים לעסוק בפסוקים שמופיעים בסוף הפרשה, ולחבר אותם עד כמה שידנו משגת. ויצא בן אישה איש ישראלית, והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, ויינצו במחנה בין הישראלית ואיש הישראלי. הדבר ראשון, נעמוד על הפסוק הזה לפני שנתקדם הלאה. ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי. יש כאן אדם שאבא שלו היה מצרי ואימא שלו הייתה יהודייה. בתוך בני ישראל, מה זה בתוך בני ישראל? מלמד שנתגייר, כך אומר כאן רש"י. דבר ראשון, צריך להבין למה הוא צריך להתגייר. אם אתה אומר שהוא בן אישה ישראלית ולכאורה לא צריך להתגייר, שאלת הרמב״ן במקום, הוא מביא תשובה שלו ומביא תשובה של רבותינו חכמי הצרפתים, אבל זו שאלה, אבל זה מה שכתוב כאן בתוך בני ישראל, הוא אומר רש"י מלמד שנתגייר, וינצו במחנה בין הישראלית ואיש הישראלי, אין לו את השם של האיש הישראלי ואין גם את השם של בן הישראלית, מסופר כאן רק שאבא שלו מצרי ואימא שלו יהודייה, הוא רב עם אחד שהוא ישראלי, מי זה הישראלי? את השאלה הזאת שואל השח על התורה, שפתי כהן בפרשת השבוע, כותב השח על התורה, הישראלי הזה הוא בן בעלה של שלומית, שלומית בדברי שהתורה מביאה בהמשך שזה השם של האישה הישראלית האישה הישראלית היא שלומית בדברי, שלומית בדברי נלקחה על ידי מצרי, דתן היה בעלה ולאחר נלקחה על ידי מצרי דתן פרש ממנה והלך והקים את ביתו עם אישה אחרת. מהנישואים שלו עם האישה החדשה נולד לו בן והבן הזה זהו הישראלי. הישראלי הזה, כותב הזה השח על התורה, הוא בן של דתן, לא בן של שלומית, הוא בן של דתן. מה קרה? באותו רגע שדתן ידע ששלומית בדברי נלקחה על ידי המצרי, עזב אותה, כותב השח, והלך ונשא אישה אחרת, והוליד ממנה בן. וזהו הישראלי. והמריבה הייתה שהיה חושב בן הישראלית, היינו הכוונה, הבן של שלומית בדברי חשב שזה אחיו. כמו שדתן הוא אבא שלו, כך דתן הוא אבא שלו. הוא לא ידע שאבא שלו הוא לא דתן, הוא חשב שאבא שלו הוא דתן, כי הוא ידע שהאבא הזה, דתן, היה נשוי לשלומית בדברי, אז הוא חשב שהוא גם כן אבא שלו, רק שאבא שלו נפרד מהאימא והלך והקים את ביתו עם אישה אחרת, זה מה שהוא חשב. והתפתח בהם מריבה, אומר השח על התורה, והוא היה חשב שהוא אחיו מאבא והיה רוצה להידבק עמו, הוא היה רוצה להתחבר איתו. כשהודיעו בדבר אמר לו הישראלי אתה לא אח שלי, אני הבן של דתן, אתה לא בן של דתן, אתה בן של מצרי, שהרגו משה רבנו בשם ואז וייקה ויקלל. אז מה שכתוב כאן בפסוק שהם רבו, זאת אומרת יש כאן דתן, לדתן היה בן מאשתו השנייה, והיה כאן בן של שלומית בדברי שהייתה נשואה לפני שהילד הזה נולד היא הייתה נשואה לשלומית בדברי, זה מה שכתוב כאן בפסוקים, כך מבאר השח על התורה, בשם הזוהר. ויקה בן האישה הישראלית את השם ויקלל, ויביאו אותו אל משה ושם אמו שלומית בדברי למטה דן. אני לא הולך עכשיו להסביר כל קטע כאן בפסוקים, הדברים הם יש ביאור על כל דבר ודבר, מה זה ויקוב, מה הוא עשה, מה הוא אמר, איזה שם הוא אמר, שם הוויה, שני מדנות, כל הדברים האלה צריכים ביאור, אין לנו את הזמן לומר את זה, ויקלל ויביא אותו אל משה, וכאן התורה מציינת בשם אמו שלומית בדברי למטה דן, למה התורה לא מציינת את זה בהתחלה? התורה התחלתה אמר ויצא בן אישה ישראלית ושמה שלומית בדברי למטה דן והוא בן איש מצרי למה התורה בהתחלה לא מביאה את זה רק אחרי שהתורה מביאה שהוא קילל מביאה התורה את השם שלו, שם אמו <coughs> שלומית בדברי למטה דן ויניחו במשמר לפרוש להם על פי השם הם לא ידעו מה לעשות הניחו אותו במשמר אז רש"י פה עושה את ההבדל בין המקושש לבין המקלל שהמקושש ידושו במיתה כי שמעו במעמד הר סיני שאדם שחילל שבת דינו מות יומת, הם ידעו שהדין שלו במיתה, רק הם לא ידעו באיזו מיתה, אם הכוונה בחנק או בסקילה, מה בדיוק הדין של מחלל שבת. כאן הם בכלל לא ידעו מה דינו. אני לא נכנס לשאלה, לכאורה בפרשה הקודמת למדנו, מקלל אבי ואימו מות יומת, אז תלמד קל וחומר, אם מקלל אבי ואימו מות יומת, אז ודאי שמקלל הקדוש ברוך הוא, ודאי מות יומת, למה אתה לא לומד מזה? בכל אופן כך כתוב מה שכתוב לנו מקלל אבי ואימו מות יומת, יכל תלמוד מזה, לומדים מן הדין, לא לומדים מן הדין, כל השאלות ההלכתיות על לא נכנס, כתוב כאן שהם לא ידעו מה הדין לכן הם שמו אותו בצד, וידבר השם אל משה לאמור, רוצה את המקלל מחוץ למחנה, וסמכו כל השומעים את ידיהם על ראשו ורגמו אותו כל העדה, למה צריכים לסמוך על ידיו, גם רש"י כותב, גם העדים וגם הדיינים, ואומרים לו דמך בראשך ואין לנו אנשים במיטתך שאתה גרמת לך מה זה הסמיכות ידיים הזאת אצל המקושש לא מצאנו את זה מה מונח כאן בכל העניין הזה ובני ישראל תדבר לאמור איש איש כי יקלל אלוקיו ונסח איתו ונוקב שם השם השמות יומת רגום ירגמו בו כל העדה כגר כאזרח בנוקבו שם יומת בסוף הפרשה הפסוק האחרון וידבר משה בני ישראל ויוציאו את המקלל למחוץ למחנה וירגמו אותו אבן ובני ישראל עשו כאשר שיווה השם את משה אלה הפסוקים שנוגעים לפרשת המגדף המקלל שנמצא בסוף פרשת אמור סוף פרשת המועדות מה הקשר מה זה נכנס כאן הפרשה הזאת איפה נכנס כאן כל העניין של המגדף בכלל שואל רבינו בחי למה התורה צריכה לספר לנו שהיה כזה סיפור בכל העניין הזה בשמח שהתורה תגיד נוקב השם השם מה דינו למה תספר לנו את הסיפור הזה שאדם העיז את פניו ודיבר בלשון כזאת שרחמנה ליצן גידף הדבר הזה הוא פלא צריך להבין מה מונח כאן דברים שרבותינו מנסים להבין קצת יותר לעומק מה הסוד הטמון כאן דבר ראשון בוא נלמד קטע ברשי אומר רשי ויצא בן אישה ישראלית מהיכן יצא מה זה ויצא מאיפה הוא יצא אומר רשי בפרשת המקושש לא נאמר ויצא, כתוב בפסוק, כתוב היו בני ישראל במדבר וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת, לא כתוב ויצא איש וילך לקושש עצים, מה כתוב כאן ויצא איש ויקושש עצים ביום השבת, מה מונח כאן? אומרים חז"ל, רש"י מעתיק את הדברים מתוך המדרש, אומר רש"י, ויצא מעולמו יצא, מה זה מעולמו יצא? כותב המהריק, מעולמו יצא שיצא מן העולם שלא זכה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא משום דכתיב גבי פרשת מגדף יכרת יכרת ודרשו חז"ל יכרת בעולם הזה תכרת לעולם הבא כלומר שאותה הנפש שפרשה מנהגו בעולם הזה אינה זוכה לעולם הבא פירוש הדבר נחרטה מכל קשר עם העולמות זה הכוונה מעולמו יצא רב רכיה אומר מפרשה שלמעלה של יצא למה נשמחה כאן פרשת המגדף? הכל התחיל מלחם הפנים. לגלג ואמר, ביום השבת יערכנו דרך המלך לאכול פת חמה בכל יום. נותנים לו פת צוננת שעמדה על לחם הפנים במשך שבוע, אז זה נותנים למלך לאכול? הרי היו אופים את הלחם ביום שישי, אז נותנים ללחם הזאת יהיה תשעה ימים ואחרי זה המלך אוכל את זה? לגלג על הפרשה הזאת. איך הוא יכל ללגלג על הפרשה, מתי הייתה פרשת המגדף, אם היה כבר משכן, לא היה כבר משכן, ראה את לחם הפנים, לא ראה את לחם הפנים, על פי רש"י המקושש והמגדף היו באותו זמן לכאורה על פי רש"י המקושש היה בשבת השנייה שהיו בני ישראל במדבר אם בשבת השנייה שהיו בני ישראל במדבר כך אומר שמה רש"י אז איך יכול להיות שהמגדף המקלל צחק על לחם הפנים הם עדיין לא הצטוו לעשות משכן בדיוק צריך לדעת במה נעשה כאן לא נכנס לכל הסוגיה הזאת הדברים תמוהים מדבר על זה כאן בהרחבה גדולה שוותי חכמים רבי אליהו מזרחי ועוד תירוץ נוסף אומר רש"י מבית דינו של משה יצא מה קרה? אומר רש"י בא לטעת אוהלו לא בתוך מחנה דן, הוא בא להרכיב את אוהלו בתוך מחנה דן, אמרו לו מה טיבך לכאן, אמר להם מבני דן אנוכי, אני שייך לבני דן, אמא שלו שלומית בדברי, למטה דן, אמרו לו איש על דגלו באותות לבית אבותם, זה לא הולך לפי האמא, זה הולך לפי אבא, ואבא שלך הוא מצרי, אז נודע לו בכלל שאבא שלו הוא לא דתן, אז נראה לא נודע מתי דתן הוא בא לטחון, לכן כתוב היצא, מזה הוא יצא נכנס לבית של משה לדעת את הדין ויצא מחויב, אמרת לא יכול להיכנס למחנה דן, אתה צריך להיות בחוץ למחנה ביחד עם הערב רב, הדין שלך שאתה בן של מצרי, עמד וגידף, אלה הדברים, נו אז מה זה נכנס לכאן זה לא קשור ללחם הפנים, זה היה צריך להיות אולי בפרשת במדבר, אחרי שחילקו אותם על פי הדגלים, שם היה צריך להיות פרשת המגדף. אז אלה שאומרים שהוא לגלג על לחם הפנים, אז מובן למה זה מוצמד לכאן, אבל אם אתה אומר שהחלוקה הייתה לפי השבטים, אז לא כאן הפרשה, הפרשה שייכת לתחילת פרשת מדבר, שם הם חונים לפי הדגלים. טוב, המפרשים דנים, אמרנו שפתי חכמים, ראם, רב אליהו מזרחי ועוד, מי שרוצה יעיין במפרשים, אין לנו את הזמן להעריך, רק הבאנו את זה בקצרה בסייעתא דשמיא. אומרת התורה, ויצא, אומרת התורה, ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי, אומר רש"י, בן איש מצרי, הוא המצרי שהרגו משה. הסיפור ידוע, נאמר אותו בקצרה, רש"י מביא אותו בפרשת שמות אומרת התורה ויצא משה משה רבנו ויגדל משה ויצא משה רבנו יצא לראות בשלום אחיו ומה הוא רואה? הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. מסביר שם הרש"י מה קרה? דתן בעלה של שלומית בד עברי היה שוטר ואותו מצרי היה נוגס. הנוגס הזה נתן את עיניו בשלומית בד עברי והלך ושלח את דתן מהבית שלח אותו מן הבית ואז הוא בא ‫נחמנה ליזדן לתוך הבית ‫ולקח אותה לאישה. ‫הוא לקח אותה לאישה, ‫כתוצאה מזה נולד אותו מצרי, ‫ומשה רבינו ראה את מה שהוא עשה, ‫וברגע שדתן חזר הביתה, ‫הוא ראה שם את המצרי ‫והתבטחה ביניהם תיגרה. ומשה רבינו ראה את התגרה, אומרת התורה, וייף אין כה וכה, וירא כי אין איש ויתמנהו בחול. משה רבינו הרג אותו באמצעות שם, כידוע לכולם איזה שם, לא ניכנס כרגע, אבל בכל אופן הרג אותו באמצעות שם, ועוד צום מצרי הסתלק מן העולם. אומר רש"י, בתוך בני ישראל מלמד שהתגייר, והשאלה שנשאלת היא, מה פירוש דבר התגייר? מה הוא צריך להתגייר? הוא הרי שייך, לאנה... הוא בן של ישראלית, הוא לא שייך לגיור. את השאלה הזאת שואל הרמב"ן והרמב״ן עונה תשובה על פי חכמי הצרפתים, הכוונה לבעלי התוספות, נקרא את הדברים שלו שהוא מביא בשם חכמי הצרפתים. טעם הגירות מפני שהיה זה קודם מתן תורה. הסיפור הזה שקרה עם דתן ועם שלומית בדברי היה לפני מתן תורה. והיה משפטו לילך אחר הזכר הוא לפני מתן תורה יהודי לא היה נחשב לפי מי שאבא שלו, לפי מי שאימא שלו, כמו שאנחנו אומרים היום שהשייכות שה לעם היהודי הוא למי שנולד לאימא יהודייה, זה אחרי מתן תורה אומר לנו, אומרים בעלי התוספות, לפני מתן תורה הלכו אחרי אבא, האבא שלו מי היה? האבא שלו היה מצרי, אם אבא שלו היה מצרי הוא היה צריך להתגייר, והיה משפטו ללך אחר הזכר, ממה שאמרו באומות הלך אחר הזכר וכאשר נולד זה, כאשר זה נולד, לא מלו אותו, כשהוא נולד לא מלו אותו, למה? כי אבא שלו היה מצרי, כי מצרי היה בדינו, אבל שגדל נתגייר לדעתו ונימול, כשהוא גדל אז הוא התגייר על פי דעתו ונימול, אלה הדברים שמביא הרמב"ן בשם חכמי הצרפתים, אבל הרמב"ן אומר מעצמו לא ככה, אומר הרמב"ן, ומה שנאמר בתור בני ישראל מלמד שנתגייר אינו שהצטייר בגיור, לא שהוא צריך גיור, אלא ככל ישראל, שנכנסו לברית מילה ותפילה והרצאת דמים בשעת מתן תורה, אבל נתכוונו לומר שהלך אחרי אמו ודבק בישראל, מה הטעם? בתוך בני ישראל, שהיה עמהם ולא רצה ללכת אחר האביב להיות מצרי, אדרבא, הכוונה בתוך בני ישראל הוא דבק באמא שלו, הוא לא רצה ללכת להיות מצרי כי אבא שלו היה מצרי, אדרבא כתוב בתור בני ישראל שהוא דבק באימא שלו שלומית בדברי והוא התחבר אל עם ישראל אלה הדברים שכתובים כאן בקצרה בדברי רבותינו הראשונים כאמור יש המון מה להרחיב בזה יש כאן אלשיך ועוד מפרשים אני לא רוצה להיכנס זה לא הנושא שלנו אנחנו רוצים לחבר את הנושא הזה בסייעתא דשמיא אל רבי שמעון בר יוחאי ואל בעל ההילולה בעזרת השם בשבוע הבא רבי שמעון בר יוחאי שיום פטירתו חל בל"ג בעומר על פחי חלק מהמפרשים גם הוא יצא מהמערה ביום ל"ג בעומר, פסקו תלמידי רבי עקיבא מלמוד ביום ל"ג בעומר, יום גדול מאוד שבעזרת השם יחול בשבוע הבא, ובעזרת השם אם פסקה המגפה מתלמידי רבי עקיבא, אז כולנו תקווה גם שהיום הזה יהיה יום מסוגל מאוד שגם תפסוק המגפה שנמצאת עלינו בעזרת השם, ונחזור בחזרה להיכלי התורה. נפתח ברשותכם בדברי הגמרא במסכת שבת דף ל"ג כמה סימבולי, כמה סמלי הדבר, שהסוגיה שעוסקת ברבי שמעון בר יוחאי במערה, נמצאת בשבת, ‫דף ל"ג, רמז לעניין ל"ג בעומר. נקרא את הגמרא בפנים, ‫והגמרא הזאת מפורסמת מאוד, אבל נלמד אותה עם כמה וכמה תוספות שמופיעות כאן בדברי המפרשים. ‫אומרת הגמרא, פעם ישבו בבית המדרש רבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון, ‫ויתיב יהודה בן גייר עם גבאיו. גם רבי יהודה בן גרי, היה בבית המדרש, ביחד עם שלושת התנאים הללו. אומרת הגמרא, פתח רבי יהודה ואמר, כמה נאים מעשיהם של אומה זו. פתח רבי יהודה ושיבח את האומה הזאת, כמה נאים המעשים של האומה הזאת. כך הוא שיבח אותם. מה הוא שיבח אותם? אמר, תקנו שווקים, תקנו גשרים, תקנו מרחצאות. אלה השלושה דברים שהוא שיבח אותם. רבי יוסי שתק אומרת הגמרא, הוא לא הגיב על הדברים, ואילו רבי שמעון בר יוחאי אמר כל מה שתיקנו לא תיקנו אלא לצורך עצמם, כל מה שהם עשו הם לא עשו את זה לטובת עם ישראל, תיקנו לצורך עצמם, תיקנו שווקים עבור צורכי רחמנא ליצן צורכי פריצות, רחמר מרחצאות לעדן בהם בשר, גשרים לגטול מהם מכס, פרסוס, כמו אתה עושה גשר, כביש 6, אתה משלם אגרה, זה הייתה המטרה שלהם, מה אתה משבח אותם, זה כמו אחד שפותח חנות, אז לכן הוא משבח. והמפרשים שואלים באמת, מה פתאום הוא שיבח אותם, יכולה יש גם איסור לא תחנם, כך אומרת הגמרא, אין לך עניין ללכת לשבח אותם, אסור לספח שבח של הגויים. אז ראיתי בכמה מפרשים שרוצים לומר, שהוא שיבח אותם רק בדברים שהם עשו לתועלת לומדי התורה, למשל הוא אמר, הם עשו הם עשו שווקים, מה זה שווקים? כתוב בגמרא, דרשו חז"ל על הפסוק, גמרא ביומא דף א"א, דרשו חז"ל על הפסוק, כתהלך לפני השם בארצות החיים, אמר רב יהודה, זה מקום שווקים. דוד המלך אמר, התהלך לפני השם בארצות החיים, הוא היה צריך להיטלטל ממקום למקום, אז הוא אומר באותו רגע שהוא מוצא, כך כותב רש"י, שאדם מוצא לקנות מזונותיו ואומר פשט הוא שדוד היה מטלטל נע ונע והיה מתפלל על הדבר הזה תלך לפני השם בארצות החיים שהיה נמצא איפה לקנות כל דבר אז אם אתה מוצא שהוא עשה שווקים פירוש דבר שזה דבר שתועלת זה עוזר לאנשים עשה קשרים הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא אומרת הגמרא רבא אמר אין מעבירים תינוקות מעיר לעיר מנהר לנהר אבל אם יש גשר מעבירים, הפירוש דבר שגשר עוזר לתורה כי התלמידים לא צריכים מסעות, הם עוברים, לא צריכים לעבור במעבורת כדי לעבור מצד אחד לצד, אם יש גשר הם עוברים מפני הגשר והולכים ללמוד, אז יש בזה תועלת, מחצאות אומרת הגמרא בסנהדרין עיר שאין בה עשרה דברים, אין תלמיד חכם רשאי לגור שם. אחד הדברים זה מחצאות, אז הוא שיבח אותם רק בדברים שיש בהם תועלת ללומדי התורה, זה השבח שהוא אמר, לא סתם ככה הוא תקע עליהם שבחים, מה שהוא אמר שבחים, הייתה בזה מטרה, אומרת הגמרא, אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, כל מה שהם עשו לצורך עצמם הם עשו, היה שם בתוך בית המדרש, היה שם יהודי אחד שנקרא בשם יהודה בן גרים, יהודה בן גרים הלך וסיפר את הדברים ונשמעו בחוץ. יהודה בן גרים, כותב רש"י במקום, הוא היה בן של גר וגיורת. זאת אומרת, בן גרים, לא בן גר, לא שאבא שלו היה גר והתחתן עם יהודייה, לא שאימא שלו הייתה גיורת שהתחתנה עם יהודי, אלא הוא גר והיא גיורת, ויהודה בן גרים, גם אבא שלו וגם אימא שלו. סיפר את הדברים, אומר רש"י במקום, לא שהוא סיפר את זה בחוץ, הלך להודיע את זה לשלטונות, חס וחלילה, אומר רש"י במקום, סיפר את זה או לתלמידיו, דבר ראשון אתה מבין שהוא היה רבה, על פי רש"י, היה רבה אני לא יודע אם בישיבה או רבה בתלמוד תורה, היו לו תלמידים, או שסיפר לאביו ולאמו, פירוש דבר הוא חזר הביתה, אומר וואו אל תשאלו מה היה בבית המדרש, שמעתי שיחם ושיגם של גדולי התנאים רבי שמעון בר יוחאי ורבי יהודה והוא סיפר על כך בשולחן ואז אבא שלו סיפר לעוד מישהו ועוד מישהו לעוד מישהו וככה חברה חברה היטלי עד שהדבר הזה עבר דרך קווי הנאייס והגיע לאיפה שהגיע עד השלטונות ורחמנא ליצן יצא הדברים החוצה. צריך לדעת שרבי שמעון בר יוחאי שאמר את זה אני לא יודע אם הוא היה מודע שנמצא שם רבי יהודה בן גרים אני אומר את זה מחוסר ידיעה כי לכאורה כתוב בחז"ל ביאלקו שימויני שאסור לבזות גר עד עשרה דורות ואם אומר רבי שיום בר יוחאי כל מה שעשו הרומאים האלה אומרת הגמרא לא עשו אלה צורך עצמם לכאורה אתה מבזה את האומה הזאת שהגר בא ממנה לכאורה אולי יש כאן איזשהו צד ראיתי בכמה מהמפרשים שמנסים להעיר את העניין הזה מה מונח כאן אומרת הגמרא הלך יהודה בן ירים וסיפר דבריהם כפי שאמרנו או לתלמידים שלו או להורים שלו ונשמעו הדברים למלכות אמרו יהודה שעילה יהודה ששיבח יתעלה יעלה לגדולה יוסי ששתק ונמנע מלשבח יגלה לציפורים ושמעון שגינה יהרג שמעון שגינה נגזר דינו למוות עד כאן הדברים שכתוב בחז"ל אומרת הגמרא תשו במדרשה הם נכנסו לתוך בית המדרש והטמינו את עצמם כל יום האבי מייטי לאודי ביטו כל יום האישה של רבי שמעו בר יוחאי הביאה להם ריבטא וכוזה דמיא הביאה להם לחם וקיטון מים זה מה שהיא הביאה כמו שנאמר במשנה פת במלח תאכל ומים במשורה תשתה וכך היא אומרת הגמרא והיו אוכלים כי תקי בגזירתה, כאשר הגזירה התחזקה, ותוצאה מזה שהגזירה התחזקה, באו הרומאים לחפש את רבי שמעון בר יוחאי, אמר רבי שמעון לברי, אמר לבנו, נשים דעתה קלה עליהם, פירוש דבר הם לא יעמדו, הם יענו אותם, הם לא יעמדו בעינויים האלה והם יספרו איפה אנחנו נמצאים, דין ממצר לה, אולי יצערו אותם, ומגל ילן, ועל ידי זה יגלו איפה אנחנו מטמינים את עצמנו, בוא נברח. אומרת הגמרא, אז לו תשו במערתא, הלכו ונכבאו בתוך מערה. יתרח איש ניסה, נעשה להם נס, יבראו לו חרובה ועינה דמיה, נברא עבורם עץ חרובים ומעיין מים. אז צריך לדעת שיש במדרש אסתר הבא, מופיע שנברא עבורם עץ חרובים ותמרים. אמנם במדרש תלפיות כתוב שזה לא עץ חרובים ותמרים, המדרש תלפיות רוצה לומר שהעץ חרובים עצמו בכל שבת נהפך לעץ תמרים. אז יש כאן נס גדול, אומר אמר שם, מה הנס הגדול? הנס הגדול הוא שהעץ הזה, שהוא עץ חרובים, שחז"ל הקדושים אומרים שהוא לא מוציא פירות רק לאחר שבעים שנה, כך כתוב בחז"ל, גמרא במסערת תעני, אבל נדבש שם עץ חרובים, פירוש הדבר שהחרובים האלה ניטה שם ומיד הוציא פירות. הדבר ראשון, אתה בטוח שאין כאן בעיות של אורלה, למה אין בעיות של אורלה? כי זה עץ שכבר 70 שנה נמצא כאן, אז אם זה עץ שכבר מוציא פירות או אין פירות, לכאורה החשש הזה נעלם. אלה הדברים שכתובים כאן והם ישבו בתוך המערה. אומרת הגמרא והוא משלחי היו, היו פושטים את הבגדים שלהם ואבוית ויד צוואריו בחלה היו יושבים עד צווארם בכל. כולי יוימה גרסי כל היום היו עוסקים בתורה ולומדים בעידנד צלויי בזמן שהגיע זמן התפילה לבי איזשהו היו, היו מתלבשים ומתכסים ומתפללים ועד המשלחים מנהיו אחרי התפילה היו פושטים את הבגדים שלהם ככה לא לבלו כדי שהבגדים לא יתבלו נו כמה זמן הם ישבו במערה? ישבו במערת 12 שנה אני לא נכנס לשאלה בעבר כבר דיברנו על הנושא הזה ואין טעם לחזור על הדברים הם שמו, לבשו את הבגדים בתפילה אחרי זה נכנסו לתוך החול כתוב בחז"ל כך מופיע בספר הזוהר שאליהו הנביא היה בא ללמוד איתם פעמיים ביום, פעמיים ביום הוא היה בא ללמוד איתם, אני לא מבין, אז אם היה בא ללמוד איתם פעמיים ביום אי אפשר לסגר להם שילכו פעם דרך איזה חנות חליפות ויקנה להם 48 ללונג, מה לא הבנתי, מה הסיפור, בשביל זה הם צריכים להיות כל היום בכל היה כאן סיפור שמונח מסביב לחול, זה לא הסיפור הוא כפשוטו, וגם אם היו מביאים להם חליפות, הם עדיין היו יושבים בתוך חול. והשאלה היה מונח בזה, אז בעבר דיברנו על קו שנוגע לתורת הסוד, לא נחזור על הדברים, אבל אלה הדברים שכתובים כאן בדברי רבותינו. אומרת הגמרא, עיטבו תריסר שני במערתא, אם ישבו 12 שנה קר במערה, עטה אליהו וקם אפיתחא דמערתא, הגיע אליהו נביא, ונעמד על הפתח של המערה, ואמר, מה לדויה לבר יוחאי דמית קיסר ובטל גזירתיה? מי יודיע ליהו הנביא שמת הקיסר ובטלה הגזירה? אני לא מבין, אתה בא פעמיים ביום ללמוד שם, לא? אם אתה בא פעמיים ביום ללמוד שם, אז תבוא כשאתה בא אחרי צהריים, תגיד ליהו הנביא, בשורה טובה, מה זה טוב, הקיסר מת, בטלה הגזירה, אתה יכול לצאת. למה הוא לא אמר לו את זה? מה הוא עומד בחוץ ואומר? מי הודיע לבר יוחאי שהקיסר מת? מה קרה בפעם השנייה? רק כשהוא יצא החוצה, יצא בת קול ואמרה לו, באתם להחריב את עולמי, אז הוא חזר בחזרה. ואז יצאה בת קול אחרי 12 שנים ואמרה לו לצאת שתבוא גם עכשיו בת קול שתבוא בת קול עכשיו ותגיד לו לצאת למה שולחים את אליהו הנביא ואליהו הנביא לא אומר לו לצאת אלא מה אומר לו אליהו הנביא הוא אומר מי יגיד לבר יוחאי שהוא מת הקיסר למה לא מבין אם טוב לקדוש ברוך הוא להביא בת קול בפעם השנייה אז למה לא מביא את הבת קול בפעם הראשונה למה הוא מביא את אליהו הנביא בפעם הראשונה ואליהו הנביא אומר מי יודיע אם הוא צריך לצאת החוצה אז שיגיד לו לא, צא החוצה הרי בא כל יום ללמוד אותו תודיע לו תוצאת הח אז האמת היא שבבן יהוידע כתוב תשובה מאוד פשוטה הוא אומר הוא היה צריך להיות בתוכו 13 שנה לא 12 שנה ולכן הוא לא קיבל הוראה לצאת ההוראה הייתה רק לבשר לו שמת הקיסר לא מעבר לזה מי, מה כתוב כאן הפסוק מי יודיע לבר יוחאי שמת הקיסר הוא בטל הגזירה לא רצו להגיד לו לצאת החוצה כי אם היה צריך לצאת החוצה היה אומר לו ליאור אה הנביא תצא החוצה לא היה צריך לצאת החוצה אומר הספר בן יהוידע תדע לך הוא היה צריך להיות במערה 13 שנה בא רבי שיום רבי בא רבי אליהו הנביא ורק הודיע לו שמת הקיסר, לא מעבר לזה. אז אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה באמת להוציא אותו החוצה משם, אם היה רוצה להוציא אותו, מה היה אומר? היה אומר רבותיי, תדע לך, מת הקיסר אתה יכול לצאת, הוא היה אומר להם את זה. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה, רק רצה לידע אותו, בדבר פשוט מאוד, מה רצה לידע אותו? תשמע, מת הקיסר, לא מעבר לזה. לא שאני רוצה שתצא החוצה, רק הם הלכו והבינו שעל ידי זה שהם שמעו שהקיסר מת, הם צריכים לצאת החוצה. ולכן רק הייתה הודעה בחוץ ולא הייתה הוראה מפורשת לצאת החוצה אלא הדברים שאומר הספר בן יהוידע. אני עלה בדעתי איזשהו נושא למרות שלא מצאתי לו סימוכין אבל אולי נראה את זה בשבוע הבא לא נרחיב מעבר למידה רק בדברים שאנחנו צריכים לשיעור של היום. אומרת הגמרא הוא, הוא יצא החוצה מתוך המערה חזו אינשי דקקרחי וזרי הם ראו אנשים שחורשים וזורים אמר רבי שמעון, מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, האנשים האלה עוזבים חיי עולם, עוזבים את הנצח ועוסקים בחיי שעה, כל מקום שנותנים עיניהם נשרף, כל מקום שהם נתנו את העיניים שלהם מיד היה נשרף, יצאה בת קול ואמרה להחריב עולם, מי יצאתם? חזרו למערתכם הדו רזו לי, טיבו תרי יר חישתה, הם חזרו בחזרה והיו שם 12 שנה, שבע חודשים. עמרי, משפט רשעים בגיהנום 12 חודש, יצאה בת קול ואמרה, צאו ממערתכם, אחרי 12 חודשים יצאה בת קול. למה עכשיו בת קול ולא אליהו הנביא? התשובה פשוטה, הפה שאסר הוא הפה שהתיר, מי אמר להם להיכנס למערה? הבת קול אמרה, אם הבת קול אמרה לייצא, להיכנס לתוך המערה, עכשיו באה הבת קול ואומרת להם נצאת החוצה ולא אליהו הנביא. נפלא ביותר. השאלה שהמפרשים העירים כאן, גם זה צריך ביור, זה פעם ראשונה שרבי שמעון בר יוחאי ראה אנשים שחורשים וזורים. מה קרה? הוא אמר, מה, אנשים עוזבים חיי עולם <coughs> ומתעסקים בחיי שעה? לפני שהוא נכנס למערה, מאיפה בא הלחם? לא מאלה שחרשו וזרו. מאיפה בא לו לא מלפונים, לא מאלה שחרשו וזרו, מאיפה בא עגבניות, מאיפה בא אתרוגים? לא מחקלאים. מה הוא אמר? ما, מה הוא התרגש עכשיו מעבר למה שקרה קודם? אלא מה הוא הגיע לפסגות כאלה שהוא לא מבין? לפני זה הוא גם לא היה קטלקניה, היה רבי שמעון בר יוחאי לפני המערה, אבל היה תנא אלוקי רבי שמעון בר יוחאי. מה הוא חשב? שאנשים הפסיקו לעבוד כיוון שהיה במערה? אז ודאי שהדברים האלה צריכים ביאור, והמפרשים עומדים על זה כאן. אומרת הגמרא, נפקו יצאו החוצה, אחרי 13 שנה קוליך דאבי מחי רבי אלעזר אבי מסי רבי שמעון כל מה שרבי אלעזר היה מכה במבטו שורד במבט שלו היה מרפא רבי שמעון בר יוחאי אמר לו רבי שמעון לרבי אלעזר בנו בני די לעולם אני ואתה מספיק ששנינו נעסוק בתורה מי שרוצה לעסוק בחיי שעה שיעסוק מספיק מה שאנחנו עוסקים בחיי התורה מספיק בניה פנדיה דמאלי שבתה אומרת הגמרא לפנות, ער... לפנות ש... ערב שבת לפנות ערב, בערב שבת, חזו ההוא סבא, הם ראו זקן אחד, דוי נקי תרי מדני עשה, הם רואים זקן אחד שרץ עם שני חבילות של הדסים, רץ, ורית בין השמשות, הוא רץ בין השמשות ומגיע דקות לפני שבת, סמוך לחשיכה. אמרו לו, רבי שמעון בה יוחאי ובנו, הני למה לך? למה אתה צריך שתי חבילות של הדסים? אמר להם, לכבוד שבת, אמר להם, אני לוקח את זה לכבוד שבת. אמרו לו, רבי אלעזר, רבי שמעון ובנו ותיסגילר באחד למה אתה צריך שתי חבילות של הדסים זה רק באותו דור אפשר לתפוס שתיים תמיד אתה רואה אנשים הולכים משתיים אתה לא שואל אותם למה שתיים כי המבצע אחד פלוס אחד אתה לא שואל למה שתיים הם שאלו למה שתיים אמר לאותו זקן אחד כנגד זכור וחד כנגד שמור אמר ללברי אמר רבי שמעון בר יוחאי לבן שלו חזי תסתכל כמה חביבים מצוויס על ישראל, תראה כמה חביבים מצוות, הביא שתי חבילות של הדסים, אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור, יתיב דעתי, הדעת שלו נחה, וכך נגמר הסיפור הזה שרבי שמעון יצא מהמערה. אומרת הגמרא, שמע רבי פנחס בן יאיר חתני, רבי פנחס בן יאיר שהיה חתנו של רבי שמעון ביוחאי, שמע שהחותן שלו והגיס שלו יצאו מהמערה, ונפק להפה יצא לקדם את פניו ‫היילי לבית בני הלך בחזרה, ‫אומרת הגמרא, הכניס אותו רבי פנחס בן יאיר לאת רבי שמעון לבית המרחס, אבו, אריך לילה בישראל, היה מחליק את הבשר שלו, ‫חז את דאבי בפילי בגופי, הוא ראה שהבשר של רבי שמעון מלא בקעים, מלא פצעים. ‫מה? כי הוא שעה בתוך החול. וקיבל פצעי לחץ תוך כדי שהוא ישב בתוך החול אז כמו לעבדיל רחמון אליסלן כאשר אדם מסתלק לבית עולמו אז נאכל הבשר שלו גם כאן שהוא היה בתוכו קיבל פצעי לחץ אבי כבוכי בחר רבי פנחת בן יאיר מהמראה הזה של הפצעי לחץ שיש בגופו של רבי שמעון בר יוחאי וקנטרו דימת עיני זלגו עיניו דמעות איפה זה זלג? על הבשר של רבי שמעון בר יוחאי וכמצב וכמצבכלה אומרת הגמרא, מה קרה התוצאה? הוא פרץ בבכי, פרץ בצעקה. למה? המליחות הזאת של הדמעות נכנסה לתוך הפצעים, ומלח על הפצעים, זה מאוד כואב, כולנו יודעים שאדם רוחץ בים המלח ויש לו פצעים, זה מאוד צורף, וככה זה קרה כשנפתו הדמעות של רבי פנחס בן יאיר על הבשר של חותנו. אמר לו רבי פנחס, אוי לי שראיתיך בכך, איזה צרה לראות אותך ככה, פצעים, כל הגוף שלך מלא חבלות. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי אשריך שראיתני בכך, שאלמלא לא ראיתני בכך לא מצאת בי כך, אלמלא לא ראית אותי כך לא מצאת אותי ברמה הזאת. ומעיקר לפני שנכנסתי למערה, כי אבי מקשי רבי שמעון בר יוחאי קושיה, שרבי שמעון בר יוחאי שאל שאלה, הווה מפרק לרבי פנחס בן יאיר בטרייסר פרוקי, רבי חניך בן יאיר החתן שלו היה עונה לו 12, תירוצים. לבסוף, אחרי שהוא יצא מן המערה, כאבי קקשי, רבי פנחס בן יאיר קושייה, כשרבי פנחס בן יאיר שאל שאלה, אבי מפרק לרבי שמעון בר יוחאי, 24 פירוקי, אז הוא עכשיו ענה לו 20. מה זה המספר הזה 12, 24, המפרשים דנים כאן. אמר רבי שמעון בר יוחאי, הואיל ויתרחש על הניסה, היות ונעשה לי נס, איפה ניצלתי מגזירת הרומאים, רצו להרוג אותי, ויצאתי בשלום, אי זיל מילתא, אני אלך לעשות משהו לזיכוי הרבים. למה הוא צריך לחפש משהו לזיכוי הרבים? אומר הבן יהודה, פשוט מאוד, כתוב בגמרא במסכת שבת, אף אחד קודם, אומרת הגמרא שכל מי שנעשה לו נס, מנקים לו מזכויותיו, אברהם אבינו היה בטוח שמה, שהיות והוא ניצח את המלכים, אז הוא הפסיד את כל שכרו, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא, אנוכי מגן לך שכר הרבה מאוד, לא איבדת שום דבר, אומרת הגמרא, כל מי שנעשה לו נס, מנקים לו מזכויותיו, אז הוא פטרצ' שעל ידי מה? הרי זה, זה שהוא עשה, נעשה לו הנס הזה שהוא ניצל מן הרומאים, והיה בתוך המערה, והקושבו זימן אין לו עץ חרובים וגם אמת מים, והוא התקיים שמה, ‫אז הוא איבד את כל זכויותיו. אמר אם עשיתי ככה איבדתי את הזכויות שלי ביקש להיטיב עם הבריות שלא על מנת לקבל פרס למה אומר הספר בן יהוידע כי כאשר אדם מודד מודדים לו מה שאדם עושה לאחרים עושים גם לו והוא אומר, אם ככה אמר רבי שמעון בר יוחאי כדי שלא ינקוי לי מזכויותיו בעבור הנס אני אלך לעשות חסד לאחרים ואז הקדוש ברוך הוא יעשה איתי גם כן חסד ולא יחשיב לי את זה שאני ניצלתי במערה הוא יחשיב לי את זה למעשה חסד ולא ינקה לי מזכויותיי, זה הדברים. אומרת הגמרא, הוא שאל את התושבים מה לעשות, מה פתאום הוא חשב שיש מה לעשות, אומרת הגמרא, גם יעקב אבינו, כתוב ויבוא יעקב שלם, הוא חזר בחזרה מהמפגש עם עשו הרשע, כתוב ויבוא יעקב שלם, אומרת הגמרא, מה רב, מה זה שלם, שלם בגופו, שלם בממונו, שלם בתורתו, אז מה הוא עשה, כתוב בפסוק הוא הגיע לשכם, ויחן את פני העיר מה זה וייחן? אומרים חזל זה מלשון חנינה. מה אמר רב? מטבע תיקן להם, שמואל אמר שווקים תיתן להם, רבי יוחנן עם המחצאות תיקן להם. יוצא שברגע שניצל יעקב אבינו מלבן, אז הוא חיפש לעשות משהו טובה לטובת הכלל. ואז אמר רבי שמעון בר יוחאי, אם ככה עשה יעקב אבינו, גם אני צריך ללמוד ממנו ולעשות משהו לטובת הכלל. שאל רבי שמעון בר יוחאי את אנשי טבריה, איקא מילתא דבאי לתיקוני, יש משהו שצריך לתקן פה? אמרו לו כן, אי כדוכתא דהית בספק טומאה, יש פה מקום שיש שם ספק טומאה, אנחנו לא יודעים אם יש שם טומאה כיוון שיש שם אנשים שנקברו, אנחנו לא יודעים בדיוק איפה המקום של הקבורה שהם נקברו, ובגלל שאנחנו לא יודעים איפה הם נקברו, אז הכוהנים חוששים להגיע למקום הזה, אז צריכים לעשות עיקוף גדול מאוד כדי לא להגיע בקיצור ההר, ואז נקרא להם טרחה גדולה מאוד, אז אם ככה מבקשים ממנו, אם הוא יכול לגלות איפה נמצאים הקברים. אמר רבי שמעון אחי אי כאי נשדייתא דאי התחס לי ככה טהרה האם יש מישהו שידע שהמקום הזה הפעם מוחזק כמקום טהור אמר שם זקן אחד כן רבי יוחנן בן זכאי שהיה כהן מה הוא עשה במקום הזה כאן קיצץ בן זכאי טורמסים רבי טרומסים הכוונה של טרומה הוא שתל פעם רבי יוחנן בן זכאי טורמסים והכרת של צמר ורבי יוחנן בן זכאי שהיה כהן שתל כאן משל תרומה פירוש הדבר שהמקום הזה היה טהור אמר אם ככה אני אעשה גם כן ככה אומרת הגמרא מה הוא עשה אומרת הגמרא הוא הלך ופירר אומרת הגמרא הלך ועשה אותו דבר קיצץ את התורמסים הוא פיזר אותם על פני האזור שהיה חשוד ששם יש קברים אומרת הגמרא ונעשה נס וצפו המתים או המת, כמה שהיו שם, כמה אנשים שהיו קבורים שם, עד שמתחת לאדמה, ועל ידי כך התפורר והתרקך האפר, אז הוא ידע איפה הם קבורים. אז מה הוא עשה? כל אחד אבי קשי, כל מקום שהאדמה הייתה קשה, סימן שלא עלה מת למעלה, ואם לא אמר מת למעלה, פירוש דבר שהאדמה הזאת טהורה. וחולך אחד אבי רפי, כל מקום שהאפר נמצא רפוי, הוא ציין אותו שיש שם קבר, כדי שהכוהנים ייזהרו לעבור מסביבו, וככה הוא תיקן, שעל ידי כך יוכלו לעבור עד כאן הדברים נפלא ביותר. אני מדלג קטע גמרא, מגיע לקטע האחרון. נפק לשוקה. אחרי שהוא גמר את זה, יצא רבי שמעון בר יוחאי לשוק. חזיה ליהודה בן גרים. הוא פגש שם את יהודה בן גרים. אמר רבי שמעון, עדיין יש לזה בעולם? מה, הוא עוד חי הדבר הזה? עדיין נמצא בעולם? נתן בו עיניו ועשאו גל של עצמות. נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות, כאן מסתיימת הסוגיה הזאת של רבי שמעון בר יוחאי במערה, אלה הדברים, סוגיה שמסתיימת בדף למד במסכת שבת. טוב, רבותיי, ניגש לתוספות, תוספות במקום בדף למד גימל עמוד ב', שהגמרא מספרת שרבי שמעון בר יוחאי ורבי יהודה ורבי יוסי ישבו בבית המדרש ואמר רבי יהודה את דבריו לגבי הרומאים, כמה הם טובים שהם עשו שווקים ועשו קשרים ואז רבי יוסי שתק ורבי שמעון בר יוחאי אמר כל מה שרצו לטובה לטובת עצמם עשו אומרת הגמרא שמה יהודה בן גרים אומר רבנו תם לא, לא, לא גורסים יהודה בן גרים צריך לגרוס רבי יהודה בן גרים למה רבי יהודה בן גרים? כיוון שהוא היה אדם חשוב אומר תוספות אומר רבנו תם עיין בגמרא במסכת מועד קטן ותראה כמה היה רבי יהודה בן גרים אדם גדול אומר תוספות וחוץ מזה גם לא גורסים נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות, אלא נוסח כזה שמה? נח נפשי. לא נוסח כזה של נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. מה זה משנה? הנוסח הזה של נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות, מתבטאים בדרך כלל כנגד אנשים נוראים. אומנם מצאנו את זה גם לגבי תלמיד, בגמרא במסכת בבא בתרא, הגמרא במסכת סנהדרין דף קוף, הגמרא מתבטאת גם לגבי תלמיד של רבי יוחנן, אבל עם כל זה הביטוי הזה מצאנו אותו בפעם הראשונה מצאנו אותו בגמרא במסכת ברכות הגמרא שם מספרת שרב ששת שהיה סגי נהור היה עיוור הלך לקבל פני מלך של אומות העולם הגמרא אומרת שיש עניין ללכת שאם יזכה יבחין הוא רצה גם לברך ברכה היה שם צדוקי אחד שצחק על רב ששת אמר לו לאיפה אתה הולך אתה עיוור מה אתה הולך לראות איפה יבוא המלך מה אתה תדע מתי בא המלך כדי לברר אמר לו רב ששת אני אדע מתי בא המלך יותר מהר ממה שאתה תדע. נו, כמובן היה רעש, אמר הצדוקי זהו הגיע. אמר לו מה פתאום הוא לא בא. הגיע עוד פעם רעש, אמר הנה עכשיו הוא הגיע. אמר לו מה פתאום הוא לא הגיע. היה עוד פעם רעש, הגיע אמר לא הגיע. ואז נהיה שקט, ואז בירך רב ששת ואמר עכשיו הוא עובר. שואל אותו הצדוקי מאיפה ידעת? אמר לו מלכותא דערא מעין מלכותא דשמיא. המלכות כאן זה מעין מלכות למעלה. ומה כתוב לגבי מלכותא דשמיא? אומר הנביא בספר מלכים א' בפרק י"ט צא ועמדת בהר לפני השם, והנה השם עובר ורוח גדולה וחזק מפרק קרים ומשבר סלעים לפני השם, לא ברוח השם, ואחר הרוח רעש לא ברעש השם, ואחר הרעש אש לא באש השם, ואחר האש כל דממה דקה פירוש הדבר כשהקדור ברוך הוא עובר מה יש? לא אש ולא רוח ולא רעש מה יש? כל דממה דקה שהגיע המלך, אומרת הגמרא, פתח רב ששת ובריך, הוא בירך, מה הוא ברך? ברוך שנתן מכבודו לבריאותיו. אמר לו, למי אתה מברך? למי שאתה לא רואה. <coughs> מה אתה מברך? הרי אתה לא רואה את המלך. מה אתה מברך? אמר לו, עכשיו המלך עובר שם, ועכשיו אני מברך. שואלת הגמרא, מה יביא הלום? לא? מה נהיה עם הצדוקי הזה בסוף? הוא עבר את זה ככה בשלום? קרה לו משהו? ככה הוא לגלג על רב ששת. מביאה הגמרא שתי דעות, חד אומר, החברים שלו ניכרו את עיניו. וחד הוא אמר, רב ששת נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. אתה רואה שנתן בו עיניו, זה לאו דווקא עיני בשר. נתן בו עיניו, הכוונה, נתן לו את העוצמה הרוחנית שנמצאת בעיניים, למרות שרב ששת היה סגי נהור, אבל נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות, מצאת כאן את הביטוי הזה, גל של עצמות. איפה מצאת את זה? מצאת את זה אצל אדם כמו צדוקי שלגלג על רב ששת. לכאורה, ביטוי כזה, לא מצאנו אותו אצל... אנשים פשוטים, אתה מוצא אותם רק כשאנשים רחמנא ליטן כמו הצדוקי או אנשים מהסוג הזה ודאי צריך להבין מה מונח כאן. אותו דבר מצאנו בגמרא במסכת בבא בתרא בדף ע"ד גמרא בסנהדרין דף ק"א אומרת הגמרא שרבי יוחנן דרש ואמר שעתיד הקדום ברוך הוא להעמיד אבנים בשערי ירושלים בגודל שלושים אמות על שלושים אמות, לגלג עליו אותו תמיד ואמר מה אבנים יקרות בשערי ירושלים בגודל שלושים ממה, היום אי אפשר למצוא יהלום בגודל של ביצה, של ביצה של ציפור, על מה אתה מדבר על הסדר גודל כזה? אומרת הגמרא, לימים הפליג אותו תלמיד בספינה, לימים אותו תלמיד הפליג בספינה וראה מלאכים שהיו מנסרים אבנים כאלה בסדר גודל של כזה, אמר להם למי אלה? אמרו לו, הכדור ברוך הוא עתיד להעמיד בשערי ירושלים. את אלה אבנים, הכדור ברוך הוא בעזרת השם, או-טו-טו יבוא משיח, הוא יעמיד אותם בשערי ירושלים. אמר התלמיד לרבי יוחנן, הפלגתי בספינה וראיתי שכל מה שדרשת זה אמת. ראיתי את המלאכים, רבותיי, שנבין. מלאך, זה לא דבר פשוט, הזכרנו בשיעור שעבר, שדוד המלך, והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא יחם לו. אומר רש"י בתחילת ספר מלאכים שבתחילה אומר רש"י שדמו של דוד המלך נסתנן, למה הוא נסתנן? הוא ראה מלאך והנה חרבו על ירושלים, ראה מלאך ונסתנן דמו, נהיה מצונן, הבגדים לא חיממו אותו כיוון שהוא זלזל בבגדים אבל ממה הוא הצטנן ויחצו בבגדים ולא יחם לו, למה היה קר לו? כי הוא ראה מלאך, התלמיד הזה רואה מלאכים מנסרים אבנים, זה לא תלמיד פשוט, הוא חוזר בחזרה מהספינה, אומר רבי יוחנן, לך נאה לדרוש, אתה יכול לדרוש, למה? מה שדרשת אני ר אומרת הגמרא, נתנו, יבו עיני ונעשה גל של עצמות. כאן מצאנו את הביטוי הזה. אומר תוספות במקום בשם רבנו תם, אל תגרוס ככה. אל תגרוס, נתן בו גל של עצמות, כי מדובר ברבי יהודה בן גרים, אחד מתלמידיו של רבי שמעון בר אלא מה צריך לגרוס? משהו אחר, יבו בעיני ונח נפשי. גמרא במסכת בבא בתרא, מצאנו כזה מין ביטוי לגבי אנשים גדולים, שנתנו בהם את עיניהם ונח נפשי. נפלא ביותר. מה זה למה מתכוון רבנותם? ‫רבנותם מתכוון לגמרא במסכת מועד קטן, ‫גמרא מאוד מעניינת. ‫אבל מי שירצה ויראות את זה גם במדרש, זה מופיע במדרש תנחומא, פרשת בראשית, אות י"ב. רבי יונתן בן אסמואי, במדרש מופיע שם אחר, רבי יונתן בן אכסואי, ורבי יהודה בן גיירים, תנו פרשת נדורים ורבי שמעו בר יוחאי. אלה השניים באו ללמוד פרשת נדרים אצל רבי שמעו בר יוחאי. ‫מעניין מאוד. בלילה, לאחר שהם גמרו ללמוד, אני לא יודע אם למדו אצלו יום אחד, או למדו אצלו שבוע, או חודש, או רבעון, או זמן, לא כתוב. באו ללמוד פרשת נדרים, בבוק, בלילה הם נפרדו ממנו, אמרו לו שהם חוזרים הביתה. נפרדו ממנו לשלום. בלילה כנראה איחרו את האוטובוס, או איחרו את התחבורה, ונשארו שם ללון בלילה. בבוקר התפללו שחרית, ואחרי שחרית הם ניגשו אליו פעם נוספת לקבל ממנו ברכת הדרך. אמר להם, ולא נפרדתם ממני אתמול? היית אמרו לו נכון רבה אתה לימדת אותנו שתלמיד הנפרד מרבו בלילה ונשאר ללון באותה עיר צריך לבוא בבוקר עוד פעם להיפרד מהרב שלו מאיפה לומדים את זה? כתוב בפסוק ביום השמיני שילח את העם ויברכו את המלך מתי זה היה בכ"ב בתשרי שגמרו את השהייה בירושלים ולמחרת כתוב ביום עשרים ושלושה לחודש השביעי שילח את העם אבל אמרת כבר שאתמול ביום השמיני שילח את העם אז מה אתה אומר עוד פעם אלא מכאן לתלמיד הנפטר מרבו ואלן באותה עיר שצריך להיפרד ממנו פעם נוספת כך אומרת הגמרא נפלא ביותר נפרדו ממנו התלמידים פעם נוספת והם עומדים לצאת מבית המדרש אומר רבי שמעון בר יוחאי לבנו לא אומר רבי שמעון בר יוחאי לרב לאוזור ברב שמעון בני אדם הללו רבי יונתן ורבי יהודה בן גרים, אנשים של צורה הם, לך אליהם שיברכו אותם, אנשים האלה אנשים של צורה, יש להם צורה, נראים תלמידי חכמים, אתה רואה, כתוב <laughs> בפסוק, חוכמת אדם תאיר פניו, הם אנשים של צורה, תסתכל על הדמות שלהם, ניגש אליהם רב לוזר לא ברב שמען וביקש מהם ברכה, אבא אמר לי אמר לי, שאני אגש אליכם שתברכו אותי, נו מי שירצה יען שם בגמרא, אני מתרגם את זה מלשון הגמרא בארמית אמרו לו, יהי רצון שתזרע ולא תקצור, תכניס ולא תוציא, הכוונה תכניס סחורה ולא תצליח למכור אותה, תוציא ולא תכניס, תוציא סחורה ולא תכניס כסף, יחרב ביתך ותתיישב אכסנתך, יתבלבל שולחנך ולא תראה שנה חדשה, איזה ברכות בן פורת יוסף, תזרע ולא תקצור, תכניס ולא תוציא, תוציא ולא תכניס, יחרב ביתך תתיישב האכסניה שלך, התבלבל שולחנך ולא תראה שנה חדשה. חזר לאבא שלו בפחי נפש, כזה ברכה. אמר לו, אמר לרבי שמעון בר יוחאי, אבא שלו, אבא, לא רק שלא בירכו אותי, אלא ציירו אותי. הוא לא רצה להגיד שהם קיבלו אותו, אמרו, הם ציירו אותי. אמר לו, רשבי, ומה אמרו לך? אמר לו, אבא שלו, רבי שמעון בר יוחאי, מה אמרו לך? אמר לו, כל מה שאמרו, אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, כל מה שאמרו לך, ברכות אמרו לך. זה אומנם קללות, זה נשמע קללה, אבל זה הכל ברכות. בוא אני אסביר לך. תזרע ולא תקצור, תוליד בנים בעזרת השם, ולא ימותו. הכוונה, אם לא יקצרו על בניך בך, על פניך בחייך. תכניס ולא תוציא, הכוונה שתכניס קלות אליך הביתה, ולא ימותו בניך, ואז תצטרך להוציא את הנשים האלה שיחזרו לבית אביהן. תוציא ולא תכניס, יהיו לך בנות שבעזרת השם יקימו בתים וילכו לבעליהם ולא יקרה מצב כזה שהבעלים ימותו או שהבעלים יגרשו אותם והם יצטרכו לחזור הביתה יחרב ביתך ותתייחשב האכסניה שלך הכוונה האכסניה, הכוונה כאן העולם הזה הבית שלך הכוונה לקבר שלך אז זה מה שאמר יחרב ביתך הקבר שלך יחרב, והאכסניה שלך תתיישב יהיה לך אכסניה טובה תאריך ימים כאן בעולם הזה בטוב ובנאמין יתבלבל שולחנך, בנים ובנות יהיו לך בשפע שיבלגנו לך את השולחן במפורת יוסף, זה ימשוך מפה וזה ימשוך מפה, פעם מפה לבקבוק הזה, פעם מפה לבקבוק הזה, ותהיה שמחה בבית בעזרת השם. כל מי שאין לו ילדים רחמון לניצן השולחן מסודר, שום דבר לא זר. איפה שיש ילדים, והשולחן נפלא, ילדים כאן מספרי רבותינו, שכל פעם שהיה אורח ומשהו נשפך, אז זה תמיד הבעל בית היה קצת מזיז את השולחן שגם לא יישפר כדי שהאורח ירגיש בבית. התבלבל שולחן שלך מלא ילדים, שיהיה לך ולא תראה שנה חדשה הכוונה שתאריך עם אשתך ימים בטוב ובנעימים, שלא תמות אשתך על פניך, ואתה תאריך ימים, ועל זה שתאריך ימים לא תצטרך לקחת אישה נוספת, כי אם תיקח אישה נוספת תצטרך לקיים את המצווה, נקי יהיה לביתו שנה אחת. אז הוא אומר, לא מה שכתוב, שלא תצטרך, לא תראה שנה חדשה, עשית שעון הראשון את האישה הראשונה, בעזרת השם איתה תחיה בטוב ובנעימים עד סוף ימיך באושר ובארשל. אלה הדברים שפירש רבי שמעון בר יוחאי את הדברים אמרו רבי יונתן ורבי יהודה בן גיירי. רבותיי, מה מונח כאן? למה עשו את הצורה הזאת? בלי להיכנס לתוך ההסבר העמוק שבדבר, אומר המארשו, כותב הריף על העין יעקב, כולם אומרים את אותו פירוש. הם לא אחזו שהם יכולים לברך. אמרו, אנחנו נברך? יש כאן רב, רבי רבי שמעון בר יוחאי, לך לברך. נו, אתה יכול להיות דבר כזה? דבר שהוא לא נראה, יש כאן את גדול הדור, מה אתה אומר, אתה בא אליו לך לברך? אז הם אומרים, רבי שמעון בר יוחאי עשה את זה, מה שנקרא. לתת להם הרגשה טובה, שייתנו ברכה נפלאה ביותר, אל תהיה ברכת עדות קלה, ב... אבל יש לך כאן רבי שמעון בר יוחאי, אז מה הם עשו? הם נהגו כאן בחוכמה, הם אמרו לו בנוסח כזה שנשמע קללה, הם ידעו שהוא ירוץ לרבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי יבין את הכוונה שלהם, ועל זה שהוא יבין את הכוונה, אז מה הוא יעשה? הוא יהפוך את זה מ... קללה לברכה, אם הוא יהפוך את זה מקללה לברכה, אז הברכה תחול לא מצידם, אלא מצד מי? מצד רבי שמעון ביוחאי. אז אם אבא שלו יברך אותו, שם הברכה ברכה תחול. רבי שמעון ביוחאי יגיד ברכה, ודאי שזה יהיה קיים. זה היה התוכנית של רבי יונתן ושל רבי יהודה בן גרי. נפלא ביותר. רבותיי, למדנו מכאן שהרעיון שלהם היה להשמיע ברכה בדרך כללה. וכל אחד שואל את עצמו, בשביל מה, נכון, מה שאומרים המפרשים, הם רצו לציין את הדבר הזה, כי הם עשו שהם לא מספיק גדולים בשביל לברך. בסדר גמור, אבל אם רבי שמעון או בר יוחאי אומר להם לעשות את זה, אז אם לא רואים את אנחנו לא רואים, נברך אותך, כי ככה הרבי אמר, מה מונח כאן בסוד העניין. שאלה נוספת שאני רוצה לשאול, למה חז"ל מציינים איזה שהוא בן גרים, רבי יהודה בן גרים, גם אם נאמר שרבי יהודה רבי יהודה בן גרים, גם אם נאמר שקוראים לו יהודה בן גרים, למה מציין את זה שהוא גר? כולנו מכירים את הגמרא במסכת בו מציע בדף נ"ח, אומרת הגמרא לגבי איסור הונאת דברים, קשור לפרשת שבוע הבא, פרשת בהר, לא תונו איש את אמיתו, הכיצד? אם היה בעל תשובה אל יאמר לו זכור מעשיך הראשונים, אם היה בן גרים אל יאמר לו זכור מעשי אבותיך, אם היה גר הוא בא ללמוד תורה אל יאמר לו פשע אכל נבלות וטרפות שקצים ורמסים, בא ללמוד תורה שנאמרה מפי הגבורה אז למה צריכים להגיד רבי יהודה בן גרים למה אתה צריך להייתן את זה שאבא שלו גר? חסרים גרים בתנ״ך? חסרים גרים בתורה? ב, לא בתורה, בש"ס? מופיעים גרים? מישהו מזכיר את השם של האבא שלו? רבותיי שמיא ואבטליון היו גרים היו גרים, תסתכלו בגמרא בגיטין, הם היו צנצאים של סנחרין. מישהו יודע, כתוב שמעיה הגר? כתוב שמעיה בן גרים? כתוב אבטליון בן גרים? רבי מאיר, רבי מאיר הגדול, היה נכד של נירון קיסר. כתוב רבי מאיר בן גרים? לא מצוין השם שלו. רבי עקיבא הגדול, מצוין השם שלו? עקיבא בן יוסף היה גר, למה הוא מציין את הדבר הזה? גם אם יש גר שמציינים אותו, משנה באבות בסוף פרק ה', בין בגבה גבין ההא. בסוף פרקי אב, בסוף פרקי באבות, מה כתוב? בן בגבג בג אומר, בן הא אומר, תוספות אומר, במסכת חגיגה, בתף ט', אמר להילת, מריתם, בן הא להילל, מאי דכתיב ושבתם וראיתם, בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו, אז so הוא אומר לו, אמר לו, לא. בנ... מה זה אמר בן הא, אומר שם תוספות במסכת חגיגה, מה זה בן הא? אומר תוספות, הוא היה גר, מה זה בן הא? בן אברהם, היא צרה עמנו, אברהם, קראו לו אברהם, ואחרי שמעלו, נקרא שמו אברהם, ושרה היא לא שרה אלא שרה שמה אז בין הוא <הה> <הה> ובין אברהם ושרה הכוונה שהוא גר אותו דבר בין בגבג ב' וג' שאתה מחבר אותו זה גם כן ה במקום לומר בין ה כבר יש אחד כזה אז קוראים לו בן בגבג אם זה כזה דבר גדול לומר שהוא גר אז תקרא לו בן גרגר, גר למה צריך לקרוא לו בן ההא או בן בקבק -בק? תקרא לו בן גרגר, אתה רואה שאתה מחפש להכניס הכל ברמזים. לא קוראים לו בן גרגר, קוראים לו בן ההא או בן בקבק -בק. אז למה כאן צריך להגיד בן גרים? שמה אתה צריך לפרסם את זה? נו, תשאלו אותי מאומקלוס הגר, בגמרא במסכת מגילה, שם כן מופיע אונקלוס הגר, מופיע אקילה סגר, מופיע בלוריה הגיורת, מופיע כמה שמות. אבל אף פעם לא כתוב בן גרים, אתה לא מציין את זה בן גרים. מה מונח כאן? למה צריך לצ על הגמורה במסכת, במסכת חולין אומרת הגמרא שחביבים ישראל לפני הקדוש ברוך הוא יותר ממלאכי השורץ. למה? כי ישראל מזכירים את השם אחרי שתי תיבות שנאמר שמע ישראל השם ומלאכי השרת מזכירים את השם שלו אחרי שלוש תיבות שנאמר קדוש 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 השם צבקות ואנחנו אחרי שתי שמות. אומר הגאון מווילנה באומר הגאון מווילנה בספר המאור הגדול לפרשה סיטרוי כי גרים עולים במעלתם על ישראל. למה? כי הגר מזכיר את השם של הקדוש ברוך הוא אחרי פעם אחת. איך אמר יתרו? ברוך השם. למה הוא אמר ברוך השם? כי הגר, שיתרו היה גר, הוא בא להתגייר, הוא הזכיר אותו אחרי שם אחד, אחרי ברוך השם, אז אחרי פעם אחת. אומר הספר שמן ראש שלכן כשבועז בא לחלקת השדה וראה את רות המואביה אמר להשם לה, עמכם הקדוש ברוך הוא איתכם יותר מאשר איתנו למה? כי אתם מזכירים את השם אחרי פעם אחת ברוך השם אנחנו מזכירים את השם רק אחרי פעמיים שמע ישראל השם ואילו מלא מלאכי השרת אחרי שלוש פעמים אבל עם כל זה אנחנו לא נוהגים לומר את השם הזה בן גרים לא מציינים את הדבר הזה המטרה שלו למה הוא צריך לקחת את הסטיגמה הזאת המעניין הוא שבמדרש שמופיע בברש ישראל של ה כתוב שהוא עצמו היה גר ככה נוקט המדרש עצמו רבי יצחק ורבי יוחנן ורבי יהודן גיורי, כאן לא כתוב רבי יהודן בן גרים לא כתוב רבי יהודה בן גרים כאן כתוב רבי יהודן גיורי, הלכו ללמוד תורה מרבי שמעון בר יוחאי ושם כתוב שהם למדו שני דברים ממנו למדו גם פרשת נדורים וגם פרשת נסוכים שני דברים למדו ממנו כך מופיע שם במדרש אבל שם לא כתוב שהוא היה בן גרים שם כתוב שהוא עצמו היה גר היה גר אז כמו שמצאת האונקלוס הגר אז מצאת כמו שמצאת כמו שמצאת זה בסדר גמור אבל אם הוא בן גרים אז הוא כבר דור שני אז למה אתה צריך לציין את זה אם הוא עצמו אז כמו שאמרנו אולי יש בזה גייבה ו... אתה אומר הנה אני גר התגיירתי דבקתי בעם ישראל אם אתה כבר בן גיירים, אימא אין לך גדולה, מה הגדולה שלך? ההורים שלך הגדולה, מה הגדולה שלך שאתה בן גרים? מה מונח כאן בעניין הזה? דבר נוסף שאנחנו רוצים לבאר על הדרך, כתוב שהוא הלך ללמוד אצל רבי שמעון בר יוחאי פרשס נדורים, מה אכפת לך מה הוא הלך ללמוד אצל רבי שמעון בר יוחאי? הלך ללמוד נדורים? הלך ללמוד פסוחים? הלך ללמוד נזיקין? מה אכפת לך מה הוא הלך ללמוד? הלך ללמוד אצלו, מה זה משנה? מה הפרט החשוב לך שאתה מציין לי? הלך ללמוד אז המעניין הוא שבמדרש כתוב שהלך ללמוד וגם הוא כותב שהוא הלך ללמוד נדורים מסיבה פשוטה מאוד כתוב שנדורים אומרת המשנה בעובד נדורים סייג לפרישוס הנדורים זה סייג לפרישות אתה רוצה להפריש את עצמך אתה משתמש בנדורים פירוש הדבר שהעניין של נדורים זה להפריש את עצמו מתאוות העולם הזה אז לכן הוא הלך ללמוד אצלו איך אדם צריך להפריש את עצמו מענייני העולם הזה ולכן כשאתה עוסק בפרשה הזאת של נדורים עצם העיסוק בזה נחשב כאילו הקריב קורבן אותו דבר גם הוא אומר גם בנסוכים הנסוכים ניתן לעם ישראל אחרי חטא המרגלים אז זה מראה לך מה יש בכוח הנסוכים לבטל עבירות ולכן הוא אומר זה המעלה שהלכו ללמוד את שני הדברים האלה בספר שמן ראש הוא רוצה לבאר שהסיבה היא שהוא למד דווקא פרשן נדורים כי כתוב בחז״ל שהכוח של שנדורים הוא כתוב בפסוק לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה אומר הסקר אבוי אבוידס ישראל ועוד ספרים אומרים שמה הפירוש דבר לא יחל דברו אדם ששומר על הפה שלו ככל היוצא מפיו יעשה מה שהוא מוציא מהפה שלו מתקיים זה מה שהוא אמר אז הוא אומר דבר נפלא, הוא ישבו ולמדו אצל רבי שמעון בר יוחאי, ורבי שמעון בר יוחאי למד עד כמה הם שומרים על הפה שלו, על הפה שלהם, נזהרים בדיבורי חול, ונזהרים בדיבורים אסורים, ואז הם מדברים מהכל, אז הפה שלהם, פן הקיא, פן הקיא ששומר על הפה שלו, אומר את התורה, לא יאכל דברו ככל היוצא מפיו, יעשה. אמר רבי שמעון בר יוחאי לבן שלו, אחרי שהם למדו אצלי וראיתי כמה האנשים האלה נקיים בשמירת הפה, כמה הם שומרים על הפה שלהם, עכשיו אני אומר לך לך תקבל מהם ברכה, למה תלך לקבל מהם ברכה? כי הפה שלהם פה נקי, והם אנשים של צורה, אדם עם פה נקי תלך תקבל מהם ברכה, למה? כי כתוב בפסוק לא יאכל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה אם כך הוא רוצה לומר שזה מה שרוצים ללמוד מכאן, שהגמרא מספרת לנו שבאו ללמוד פרשת נדרים, זה יסביר לך למה הוא שלח אותם לקבל מהם ברכה, למה? כי אם הם למדו פרשת נדרים, אז הפה שלהם נהיה פה קדוש וטהור, פה קדוש וטהור, אם לא יאכל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה, אחרי שלמדתי לעמוד על קנקנה וטעיתי על קנקנה וראיתי שהם אנשים של צורה, שהפה שלהם הוא פה קדוש, והאנשים האלה קדושים וטהורים, אם אנשים קדושים וטהורים תלך תקבל מהם ברכה נפלא ביותר, כך הוא רוצה לבאר, לכן הגמרא מסבירה, לאלה למדו פרשת נדורים, כדי לומר לך, לכן הוא שלח אותם לקבל ברכה, כי לא יאכל דברו, ככל כל היוצא מפיו יעשה. טוב, נפלא ביותר, אז למה צריך ברכה עקומה? אם הרעיון הוא שהפה שלהם הוא פה קדוש, אז למה צריך לקלל, הוא צריך להפוך את זה לברכה? תגיד ישר את הרשון של הברכה, אם הכוח שלהם הוא כוח שבא מחמת זה, שהפה שלהם, והפה קדוש וטהור, והפה קדוש וטהור כתוצאה מלימוד פרשת נדרים, תשתמש באותו כוח הפה, בלי צורך להשתמש בקללה שרבי שמעון בר יחי יהפוך אותה לברכה. שאלה נוספת אני רוצה לשאול, שאלה נפלאה שמופיעה בספר כדאי הוא רבי שמעון. רבותיי אם רבי יהודה בן גרים כזה אדם גדול, אדם גדול, תלמיד של רבי שמעון בר יוחאי, שרבי שמעון בר יוחאי שולח את הבן שלו לקבל ברכה, אני מדבר על פי גרסת תוספות, שתוספות אומר שלא גורסים יהודה בן גרים, אלא גורסים רבי יהודה בן גרים, התלמיד הזה שלמד אצל של רבי שמעון בר יוחאי פרשת דורים, איך יכול להיות שיצא ממנו כזה מכשול, שהכניס את הרבה שלו לתוך המערה לשלוש עשרה שנה, הוא גרם כזה ממכשול, תלמיד שככה גרם צער כזה לרבה שלו שהכניס אותו לתוך מערה שלוש עשרה שנה? איך התגלגל הדבר הזה הוא סיבב שהתלמיד של הגדול שהרבה שלו שולח את הבן שלו לקבל ממנו ברכה הוא הולך ובגללו נכנס הרבה שלו נכנס לתוך מערה שלוש עשרה שנה? פלא גדול. מצאנו עוד דבר בשעה שיצאו מהמערה אחרי שהבת קול אמרה להם לצאת מה קרה? כל מה ששרף רבי לוזר ברב שמען תיקן רבי שמעון בר יוחאי ככה אומרת הגמרא נכון? עד שאמר לו די לעולם אני ואתה יוצא שמי היה מידת הדין, מי היה מידת הרחמים? רבי לוזובר לא רב שמען היה מידת הדין, הוא שרף את הכל, ומי הנהיג את ההנהגה במידת הרחמים? רבי שירם מיוחאי, הוא תפס את המושכות של מידת הרחמים. יוצא שכרגע אחרי שיצאו מן המערה, בהתחלה שניהם שרפו, אחרי שיצא הבעל אחיו עולם, מי יצאתם, חזרו למערה, ואז הם שינו את הטקטיקה. רבי לוזובר לא רב שמען פגש, את, הוא תפס את המידת הדין, ואילו רבי שירם מיוחאי תפס את מידת הרחמים. אז איך יכול להיות שרבי שמעון בר יוחאי שהוא מידת הרחמים הוא רואה את רבי אלדוע בן גרם הוא עוד נמצא בעולם מיד נעשה גם אדרמבה אם היה אומר את זה רב לוזו לא ברב שמען אז אני אומר הוא הולך על הקו הזה של מה? שכל מה שהוא נותן את עיניו אז הוא נשרף אז לכן אמר לי נתן בו עיניו ונשרף אז מה צריך להיות? היה צריך להביא רבי שמעון בר יוחאי ולתקן את זה ולא לשרוף אותו קמנה התהפך כל העניין כל מה שקראנו מקודם, שרבי שמעון בר יוחאי תיקן, הגיע רבי יהודה בן גרי ואז מה? אז הוא השתמש במדינת הדין כדי לעקור אותו. יוצא שמה? שכאן במידה הזאת היה בדיוק להפך ממה שהיה קודם, השאלה מה מונח כאן. חוץ מזה, איפה מידת הרחמים? למה רבי שמעון בר יוחאי לא סלח לו? די, חלפו 13 שנה, למה הוא לא סלח לו? אני לא נכנס לשאלה. המעשה הזה סותר את מה שאתה אומר לרבי פנחס בן יואיר. מה אמרת לרבי רבי פנחס בן יואיר? שהוא אמר לך אוי לי שראיתך בכך, מה אמרת לו? אשריך שראיתני בכך, שאם לא ראיתני בכך לא הייתי כך, אז מה? שכוייך, תודה רבה שהייתי במערה. אם שכוייך שכך, תודה רבה שהייתי במערה, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה מאוד, אז למה אתה כועס עליו? אדרבא, מגיע לו צל"ש, מגיע לו תודה רבה, שמה? שהכניס אותך לתוך המערה, שם בא באזור הקדוש, שם יצאת כזה גדול, עכשיו הוא שואל שאלה, אתה עונה לו 24 תשובות, אדרבא, מה היית צריך לעשות? לראות את רבי בנגרים, להגיע, oh, יהודה בן גרים, להגיד לו, יודש, כוייך, דבר נפלא ביותר, מגיע לך תודה רבה, ומה הוא עושה? נותן בו עיניו ונעשה גל של עצמות, ומה הוא שואל? עדיין זה ישנו בעולם? מה, מה השאלה הזאת עדיין זה ישנו בעולם? מה, עדיין לא בא עונשו? למה הוא אומר עדיין זה ישנו בעולם? משמע שיש כאן איזה סיפור עם העולם מסביב לעניין הזה. כדי לענות על הדברים, נאמר יסוד נפלא, נתחיל איתו, נאמר אותו בקצרה, אין לנו את היכולת להרחיב בו יתר למידה, ממש רק מה שנקרא, על קצה המזלג סביב לעניין הזה בסייעתא דשמיא. הארי הקדוש בשאר הפסוקים כותב, על הפסוק, משה רבינו יוצא, ויגדל משה, משה רבינו גודל ויוצא לראות בשלום אחיו, אומרת התורה, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו ויך את המצרי ויתמנהו בחול. משה רבנו יוצא לראות בשלום מרחב, מחלוקת בחז"ל, אם היה בן שמונה עשרה, בן עשרים, בן ארבעים, יוצא לראות בשלום מרחב, ומה הוא רואה? רואה איש מצרי, מכה איש עברי מאחיו. ויך את המצרי ויתמנהו בחול. אומר את התורה, אומר הארי הקדוש, אתה יודע מה מדובר פה? דע לך, שאותו מצרי שפגש משה רבנו שיכה את דתן, הוא קין, ומשה רבנו היה הבל. וזה מה שכתוב בפסוק וירא כי אין איש מה כתוב וירא כי אין איש ואיפם כה וכה אומר השירה מה עשה לו בבית מה עשה לו בשדה ומה כתוב אצל קין וכמה עשינו אצל קין ויהי ביותם בשדה ויקם קין אל הבל אחיו ויהרגהו אומר הארי הקדוש ואיתה כתוב פסוק בפרשת בראשית שופך דם האדם באדם דמו יישפך כי שופך דם האדם שניהם יבואו בגלגול הרוצח והנרצח שניהם חוזרים בחזרה וכמו שהרוצח רצח את הנרצח בגלגול הקודם עכשיו מה יהיה? עכשיו יהיה שהנרצח יהרוג את הרוצח זה מה שנאמר שופך דם האדם באדם דמו יישפר שניהם יחזרו בחזרה לעולם הזה ועכשיו הנרצח יהרוג את הרוצח יש כאלה שמגבירים את המשנה באבות אף רק גולגולת שצפה על פני המים ואמר לה, את הטפח הטפוח וסוף מטייפך יטופון, מי שהרג אותך, הסוף הוא שהרג, את תהרגי אותו בחזרה, אל תדאגי, תחזרו בסיבוב הבא. כותב הארי הקדוש, ולכן סיבב השם שהבל חזר בתוך דמותו של משה רבינו, וקין אחיו חזר בגלגולו של המצרי, וכאשר ראה משה רבינו איש מצרי, מכה איש עברי מאחיו, מה זה איש עברי מאחיו? אומר הרי קדוש מאחיו הכוונה שהמצרי הזה הוא מאחיו איפה המצרי הזה הוא מאחיו? כי בגלגול הקודם המצרי הזה היה קין ובגלגול הקודם מוישה רבינו היה הבל עכשיו מה קרה? כי משה הבל קין רצח את הבל בפרשת בראשית עכשיו חזרו מוישה רבינו בתור הבל הוא ומוישה רבינו וחזר המצרי בתור קין עכשיו מוישה רבינו קם והרג אותו עד כאן הדברים שכותב הרי הקדוש ואיפהם כה וכה אומר ראה מה עשה לו בבית ומה עשה לו בשדה דהיינו מה עשה לו אז שנאמר ויהי ביותם בשדה ויקם קמקין אל הבל אחיו ויהרגהו אז מה עשה עכשיו בא והשלים את התמונה עכשיו בא מוישה רבנו שהוא נשמתו של הבל והרג את המצרי שהוא נשמתו של קין עד כאן הדברים רבותיי אבל בואו נראה פרשת השבוע פרשת השבוע כתוב ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי ויקלל ויאמר השם אל משה הוצא את המקלל מחוץ למחנה ורגמו אותו כל העדה מי זה הבן מצרי הזה? הוא בן איש מצרי, מי זה המצרי? זה אותו מצרי שהרג אותו מוישה רבנו איפה מוישה רבנו הרג אותו? שם אצל דתן כשהוא הלך מכות עם דתן אז משה רבנו הרג אותו כאן משה רבנו בא והרג את הבן של אותו מצרי אותו מצרי שהוא קין זאת אומרת עכשיו בא לעולם בן של קין יש כאן בן של קין כתוצאה מזה שהבל כאשר הוא הסתלק מן העולם לא היה לו ילדים, הוא הסתלק מן העולם בלי כלום, עכשיו קין יוצא שקין יש לו ילד, אם קין יש לו ילד עכשיו צריכים לעקור גם את הילד הזה של קין כדי שייווצר מצב, כמו שהבל הלך מן העולם בלי ילדים גם קין צריך ללכת בילדים, אז מה קרה? פתאום הורה מוי שרבנו שהגיע בן מצרי והוא בן אישה ישראלית, מי זה הבן מצרי? זה אותו מצרי שמשה רבינו הרג אותו אחרי שהוא לקח את שלומית בדברי לאישה ושהוא לקח אותה לאישה התעברה שלומית בדברי אם התעברה שלומית בדברי מזה נולד אותו מצרי מה עשה עכשיו משה רבינו? אותו מצרי בן מצרי קילל אם הוא גידף את הקדוש ברוך הוא אז מה קרה כתוצאה מזה? משה רבינו הוציא אותו להורג אם ככה אומר הספר שמן ראש בשם ספר אמון עשיתכו רעיון נפלא ביותר כתוב בפרשס ויחי אומר יעקב אבינו ליוסף הצדיק ושכבתי עם אבותיי וכבר בקבורתם ויאמר אנוכי אעשה כדבריך אומר הדעסקנים, ובמדרש איתה, מה זה אנוכי אעשה כדבריך? כשם שאתה מצווני להביא אותך לקבורה בארץ ישראל, ככה אני אצווה את בניי, שבאחרי מיתתי אביא אותי לקבורה. שנאמר, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. שואל הספר אמונת איתך, פרשת וכי, שאלה עצומה. כשם שאתה מצווה אותי להביא אותי בקבורה, גם אני אצווה. אין לך משהו יותר מעניין להגיד עכשיו? אבא שלך אומר לך תשביא אותי לקברה אבא כמו שאתה מבקש גם אני אבקש מה זה מעניין עכשיו לתאבא שלך אומר הספר אמון עשיתך הוא רעיון נפלא ביותר ולכאורה תשובס יוסף הצדיק <coughs> היה שלא ממין העניין מה זה קשור אחד לשני והוא אומר דבר נפלא ביותר אומר הספר אמון עשיתך או תדע לך חזל הקדושים הזכרנו את זה בשבוע שעבר אומרים שלושה שותפים באדם האבא נותן את הלובן, האימא נותנת את האודם והקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה. הלובן ממנו עצמות, עצמות בא מהאבא. ולכן אנחנו אומרים ברא קרא דעבוע, הוא הרגליים של האבא, פירוט דבר העצמות של האבא איפה נמצאים? נמצאים אצל הבן. כשאדם נולד בן אז העצמות שנשארות אצל אדם אחר מותו, הבשר מתעכל, לא נשאר ממנו כלום. מה נשאר? נשאר העצמות נשאר ממנו. פירוש הדבר שיש עצמות של בן, כשבן מסתלק לבית עולמו כל זמן שאתה לא מביא את הבן לקבורה אצל האבא, זה נקרא, לא נקרא שהאבא הגיע לקבורה בשלמות. מתי זה נקרא שהאבא הגיע לקבורה בשלמות? שקוברים את הבן ליד אבא שלו. לכן כל כך חשוב שהביאו אותו לקבורה בנחלת אבותיו. מה זה נחלת אבותיו? אלף כל שהעצמות של הבן יהיו קבורים ליד האבא, למה? כי אם העצמות של הבן יהיו קבורים ליד האבא, פירוש דבר שעכשיו אבא הובא לקבורה, למה? כי העצמות זה חלק מהאבא. אם ככה למדנו מכאן יסוד נפלא, יוסף דאג לא רק להעלות את העצמות שלו, אלא מה? יחד עם העצמות שלו הוא העלה את העצמות של כל השבטים כולם, למה? כיוון שבאותו רגע שאת השבטים קבורים במצרים ולא בארץ ישראל, פירוש הדבר שיעקב לא הגיע למנוחה ולנחלה, מתי יעקב הגיע למנוחה ונחלה? מתי זה קרה? מתי שכל האחים הובאו לקבורה בארץ ישראל, אם כל האחים הובאו לקבורה בארץ ישראל, זה נקרא, שעכשיו הם הגיעו לשלמות הזאת, וזה מה שאמר, ועליתם את עצמותיים יבואו לקבורה בארץ ישראל, כי רק על ידי שהעצמות שיגיעו לקבורה בארץ ישראל, אז יגיע הבקשה של יעקב אבינו לשלמותה, למה? כי אם אני אהיה קבור במצרים זה לא נקרא שיעקב קבור בארץ ישראל, למה? כי כל זמן שאני הבן שלו, אלה תולדות יעקב יוסף לא נמצא איתו ביחד, אז חסר בקבורה של יעקב אבינו. איפה מבוטאת הקבורה? הקבורה נמצאת בעצמות. איפה נמצא האדם? איפה האבא נמצא בתוך הבן? האבא נמצא בתוך הבן, בתוך העצמות שם זה נמצא. אם ככה רבותיי נוכל להבין דיבור נפלא. כתוב בחז"ל בפסוק אומרת התורה אומרת התורה שכאשר אדם חוטא, אומרת התורה, פוקד עוון אבות על בנים. לכאורה, מה זה קשור? כיוון שאבות חטאו, הבנים צריכים לסבול. איך אומרת הגמרא בפסוחים? טוב יחטא וזיגוד מינגין. טוב יחטא ואתה מכה את זיגוד, מה, מה נוגע אחד לשני? פוקד אבון אבות על בנים? מה אשמים הבנים שאבות חטאו? אומרת הגמרא במסכת הברכות, במה מדובר? כאן שאוחזים מעשי אבותיהם בידיהם. אם הם עושים מעשי אבות, אז זה נקרא שמקבלים את העונש. כך אומרת הגמרא. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא אם אותו מצרי שהיה קין שהרג אותו מוישה רבנו, ואיפן כה וכה וירקיען איש מי זה האיש הזה אומר לנו אריה הקדוש אתה יודע מי האיש הזה האיש הזה זה קין בגלגול הקודם אתה יודע מי זה מוישה רבנו? משה רבנו זה הבל, זה התיקון של שניהם בא מוישה רבנו, והרג עכשיו את קין רבותיי אבל הוא לא הרג את קין כי בינתיים קין הזה המצרי הלך ולקח את שלומית בדברי לאישה, אם הוא לקח את שלומית בדברי לאישה, כבר נולד מהם בן, אם נולד מהם בן, אז יש ממנו עצמות, אם יש ממנו עצמות סימן שמה? סימן שקין עוד חי, אז פירוש דבר שהוא לא הרג אותו, ומה קרה כתוצאה מזה שקין עוד חי? אם קין עוד חי, כמו שקין חירף וגידף אז את הקדוש ברוך הוא, מה הוא אמר? אין דין ואין דיין, אין אלוקים, אין כלום, עכשיו בא מגדף ומה עשה? אמר אותו דבר, אמר את השם וגידף אותו. פירוש הדבר שאותו מהלך של מצרי שהיה בגלגול הקודם היה קין, אותו מגדף ממשיך בדרך הזאת של קין. אז פירוש הדבר שמה? שופך דם האדם באדם דמו יישפר, מוישה רבינו עכשיו בא להרוג אותו, אז אם הוא היה הורג אותו כאשר לא היה נולד אותו בן מצרי דרך שלומית בדברי, אז קין גמר את התיקון שלו, למה אין יותר קין בעולם? אבל אם בינתיים קין לקח את שלומית בדברי לאישה ונולד המצרי, אם נולד המצרי סימן שמה שקין עדיין לעולם, איפה הוא נמצא בעולם? כי העצמות שלו נמצאים בעולם. רבותיי, למדנו שזה המצרי. אם זה המצרי, מה יצא ממנו? יצאנו המגדף. עד כאן הדברים. אומר הארי הקדוש, דע לך. מוישה רבנו סיים את תפקידו מ-120 שנה, סוף פרשת וזוי יסרבוך, אבל תדע לך שנשמתו של מוישה רבנו נכנסה ברבי שמעון בר יוחאי. כתוב בפסוק לא ניכנס לזה, זו סוגיה בפני עצמו, לקחת שבי, ומחז"ל שבי, נשמת שמעון בר יוחאי. מוישה רבינו, הוא נשמת, מוישה רב, שמעון בר יוחאי הוא נשמת מוישה רבינו, כותב האריה הקדוש. וכשם שמוישה רבינו ברח מפרעה והיה במדבר, כך רשבי ברח מהקיסר וברח לתוך המערה. הוא עושה לינקג' בין אחד בשניהם. אומר ספר הדורות מספר נובלות החוכמה, רשבי הוא נשמת מוישה רבנו, כך הוא כותב, וכך הוא כותב שמה. אומר ובגלל שהמצרי הוא צריך לברוח ממשה רב.. ובגלל המצרי שהרג אותו מישר רבינו הוא צריך לברוח ולהצילו מחרב פרעה כך יהודה בן גרים על ידי יהודה בן גרים הוא צריך רשבי לברוח ולהצילו מחרב הקיסר מוישה המסירה על ידי הייתה דיבור על אורגני, אתה אומר הלכו דתן ואבירם להלשין אותו ושמע פרעה והלך להרוג אותו גם יהודה בן גרים הלך ואמר את הדברים והדברים הגיעו למלכות והלכו להרוג את חבישים אמר יוחאי, יוצא שהכל מתחבר לאותו דבר. כותב סדר הדורות מספר נובלות החוכמה בעלי ד דף ק נ"ד כותב בספר נובלות החוכמה רשב"י נשמת מוישה רבינו, ויהודה בן גרים גלגול המצרי שהרגו משה רבינו. פירוש הדבר שיהודה בן גרים מיהו הוא גלגול של המצרי שהרג משה רבינו, אז כמו שהרג הרג מוישה רבנו את המצרי עכשיו רבי שמעון בר יוחאי שהוא נשמע את משה רבינו הרג את יהודה בן גרים שהוא גלגול המצרי ככה כותב הספר נובלות החוכמה דבר נפלא אומר הספר שמן ראש על פי זה תוכל להבין דבר נפלא אומר השמן ראש מאמרים שלו בל"ג בעומר כתוב שקין פחד שיהרגו אותו מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? כל מוציא יהרגני אמר לו הקדוש ברוך הוא כל עורק קין שבעתיים יוקם מה זה שבעתיים יוקם? שבעה יוקם מה זה שבעתיים יוקם? אומר שבעתיים, צריך לעבור שתי מחזורים של שבעה. אחד, אחרי שבע דורות בא למך והרג אותו, כמו שכתוב ברש"י בהרחבה גדולה, משך בקשת והרג את קין, נפלא. אחרי זה היה צריך עוד שבע, איזה שבע? מהאבות הקדושים עד מוישה רבינו, שבע דורות. אברהם, יצחק, יעקב, לוי, קהת, אמרם ומשה, יש לך עוד שבע. בפעם הבאה של השבע, שוב פעם יחזור מוישה רבינו, נשמת הבל תיכנס בו, וקין תיכנס נשמתו, איפה? בתוך המצרי ויהרוג אותו מוישה רבינו אם ככה יוצא שסדר הגלגול של, של קין איך היה? היה קין אחד, שתיים מצרי ואחרי זה מי? יהודה בן גרים אומר הספר שמן רוס, זה מה שכתוב שבעתיים יוקם מה זה יוקם? יוקם ראשי תיבות י' יהודה בן גרים קוב קין ומ זה מוישה, פירוש הדבר, שאז הוא יבוא לתיקונו, בתוך הגלגול הזה יבוא לתיקון שלם, עד כאן הדברים שאומר הספר שמן ראש, וכמו בפעם הראשונה הרג משה את המצרי, עכשיו גם בפעם השנייה הוא הורג את המקלל, למה הוא הורג את המקלל? כי החלק של המצרי, שזה העצמות שלו, איפה נמצאות? בתוך המקלל, אז אם זה נמצא בתוך המקלל צריכים להרוג גם אותו, אחר כך נתגלגל המצרי ביהודה בן גירים יהיו בגרם ונתגלל, נתגלגל, עכשיו צריך מוישה רבינו שוב להרוג אותו, למה? כי כמו שכתוב שופך דם האדם באדם דמו יישפך, אז מוישה רבינו צריך להרוג אותו, אז מוישה רבינו זכה להרוג פעם אחת אותו בתור מצרי, בפעם השנייה הוא זכה להרוג אותו בתור מקלל, עכשיו הוא חזר בתור מה? בתור יהודה בן גרים, מוישה רבנו כבר לא חי, אז מוישה רבנו נשמתו נכנסה איפה? אצל רבי שמעון בר יוחאי, אם הוא נכנס אל רבי שמעון בר יוחאי, עכשיו רבי שמעון בר יוחאי שהוא מבחינת משה רבנו, הוא הורג את, את, את יהודה בן גרים, איך כתוב? נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. למה הכל מסביב לעצמות? הוא אומר, על פי זה טוב מאוד, כי כל המושג של עצמות זה המושג של שכבתי עם אבותיי, מה הוא אומר לו? ועליתם את עצמותיי, כי החיבור של האבא עם הבן איפה נמצא? בתוך העצמות. אמר אם ככה מה זה עוד נמצא בעולם מה זאת אומרת עוד נמצא בעולם כי הוא היה בטוח שהוא גמר את התיקון שלו אבל אם הוא ראה את יהודה בן גרם יהודה בן גרם הוא מה הוא גלגול של המגדף אם הוא גלגול של המגדף שבא מהמצרי בא רבי שיר ואומר לך מה הוא עדיין בעולם הייתי בטוח שגמרנו איתו כאן צריך לבוא אל התיקון וזה התיקון שלו אם ככה נוכל להבין טוב מאוד אומר לנו הרמב"ן תדע לך בשם חכמי הצרפתים אותו מצרי שנולד, כתוב המגדף היה מה היה, והוא בתוך בני ישראל. הוא אומר, תדע לך שאותו מצרי, היות ואבא שלו היה מצרי, אז זה היה צריך להיות מצרי, רק מה, מעל, לא מעלו אותו, אבל כשהוא היה גדול, מה הוא עשה? הוא נתגייר ונימול, כך כותב, כך כותבים חרמי התוספות. כותב האריה הקדוש, וגלגול ראשון נקרא אבא, והגלגול השני נקרא בן. יהודה בן גרים, פירוש הדבר, הוא בן של גרים, למה? כי גם המצרי, באותו רגע שהתעברה, שלומית בדברי, מה היא ילדה? היא ילדה את המגדף, והמגדף מה כתוב עליו? שהוא נתגייר. אז יהודה בן גרים הוא שייך לאותם גרים, איפה? שהגר הזה שעליו אומר הרמב"ן בשם חכמי הצרפתים שהיה צריך להתגייר, למה צריך להתגייר? כיוון שכל המושג שלו שהוא נולד על ידי מצרי, אז צריך לגייר את עצמו. אם ככה בסייעתא דשמיא, היות ויהודה בן גרים הזה הוא בן של המגדף הוא הצאצא של המגדף, הוא חלק מהעצמות שלו, וכשהוא יצא מהבית דין של מוישה רבנו, מה היה? היה מגדף, היה מקלל. אז מה צריך לעשות עכשיו יהודה בן גרם שהוא תיקון שלו? לתקן את הפה שלו יקלל. אומר הספר שמן ראש, עכשיו בוא תראה מה ההשגחה העליונה סבבה את זה, כדי שהוא יגיע ללמוד ולתקן את הפה שלו. איך הוא יתקן את הפה שלו? אומר דבר נפלא ביותר. סבבו מהשמיים שיהודה בן גרם, שמי הוא? שהוא הגלגול של המגדף, והמגדף מיהו? בן של המצרי, זו אותה חבילה של שלוש דורות, הוא קין שייעץ אצל המצרי, המצרי ילד את המגדף, והמגדף ירד ביהודה בן גרים, מה הייתה הבעיה שלו? שהוא קילל, מה היה הבעיה שלו? שהוא גידף, הוא יתם בדינו של משה רבינו וגידף, מה היה הבעיה שלו? שהוא גלגל, גלגלג על לחם הפנים, אז איפה היה כל התקלות שלו? כל התקלות שלו היו בתוך הפה, אם כל התקלות שלו היו בתוך הפה, אומרת הגמרא, תדע לך, אתה יודע איפה הוא הלך ללמוד הלך ללמוד אצל רבי שמעון בר יוחאי, מי זה רבי שמעון בר יוחאי? זה מוישה רבנו, מה הלך ללמוד אצלו? פרשת נדורים, למה פרשת נדורים? כי פרשת נדורים מראה לאדם מה הכוח של הפה, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה, הוא לומד על הפה שלו, כמה הפה שלו צריך להיות קדוש, זה המעלה הגדולה שיש לנו בכוח הפה, אם ככה באים חז"ל ואומרים לנו, אתה יודע מי זה יהודה בן גרים? בא ללמוד אצל רבי שמעון בר יוחאי, מי זה רבי שמעון בר יוחאי? זה לתקן את הפה שלו. למה הוא צריך לתקן את הפה שלו? כי בתור מצרי, בתור הבן של המצרי, מה הוא עשה? הוא גידף. בתור הפה של הבן של המצרי הוא קילל. אז מה הוא עושה? הוא בא ללמוד פרשת נדורים, לדעת מה כוחה של הפה. אם ככה נוכל להבין מה הנוסח של הברכות של רבי יהודה בן גרים. אתה יודע איך הוא מברך? הוא מברך את כל הברכות שלו בלשון של קללה. למה אתה תברך בלשון של קללה? הוא אומר, למה? כי אני בגלגול הקודם כבר קיללתי. הנה, בגלגול הקודם קיללתי, אז מה אני צריך לעשות? אז שמה צריך לקחת את כוח הקללה ולהפוך אותה לברכה. מי יש לו כוח להפוך את הקללה לברכה? אומר רבי יהודה בן גרם, אני קיללתי כל הזמן, עכשיו אני לוקח את הכוח של הקללה והופך אותה לברכה, מי יהפוך אותה לברכה? מוישה רבינו, שלח אותו למי? לך לאבא שלך ותגיד שקיללתי אותך, ומה התפקיד של מוישה רבינו? בפעם הקודמת מוישה רבינו הרג אותי כי קיללתי, עכשיו רשבי שהוא משהו, משה רבינו יהפוך את הקללה לברכה, זו הייתה המטרה שלו, אם ככה מה היה הסוף? שיצאה תקלה כזאת שמעה שרבי יהודה בן גרים שהוא המגדף רבי יהודה בן גרים שהוא המצרי זה אותם עצמות מה יצא על ידי זה? ישב בבית המדרש ומה קרה? הוציא החוצה לשון הרע מה קרה? כתוצאה מהלשון הרע זה מה קרה? יצא שרבי שמעון בר יוחאי הוא מוישהו רבנו נכנס למערה יוצא שבמקום לתקן את הפה שלו ולשמור על הפה שלו, התביעה עליו הייתה פי כמה ופי כמה. נכון שלחורה זה לא לשנורא, אבל החופץ חיים הרי מוכיח שזה כן לשנורא. לא אף על פי שזה נאמר באפת לוסה, כותב החופץ חיים בשמירת הלשון, היות שזה נאמר בפני תלמידי חכמים שלא מפטפטים, היה אסור לו להוציא את זה החוצה. הוציא את זה החוצה ויצא נזק, אז יעשה הלושנורא. אז יוצא שהפה שלך הוא פה ששוב פעם פגם. בגלגול הקודם קיללת וגידבת, עכשיו אתה בא לושנורא מה עשה? אמר עדיין זה נמצא בעולם, הייתי בטוח שהוא תיקן את זה, אם הוא תיקן את העניין של הפה, היה צריך ללכת מהעולם כבר, גמר את התיקון שלו, אמר מה? זה עדיין נמצא בעולם, עדיין עם הפה שלו שלא גמר, בפעם הקודמת הוא היה מגדף, והוא קילל על ידי הפה הזה, הוא גידף על ידי הפה הזה, חשבתי שהוא תיקן את הפה הזה אמר רבי שיון בר יחי, עדיין זה נמצא בעולם? אם נמצא בעולם, נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות. למה עצמות? למה לא נח נפשי? עצמות, כי העצמות של המצרי היו עדיין בתוכו, העצמות של המגדף היו עדיין בתוכו. נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות, זה היסוד הגדול שכתוב כאן. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין, אומר הספר שמן ראש, דבר נפלא. ויפן כה וכה וירא כי אין איש ויתמנהו בחול מה זה איש אומר הספר שמן ראש איש ראשי תיבות א' אלעזר י' יוחאי ושין זה שמעון ויר משה רבינו ראה שמה ויפן כה וכה משה רבינו התבנן מה יצא מהמצרי הזה הוא כבר ראה ששלומית בדברי התעברה ומנו יצא המקלל והמגדף הזה יחזור בצור יהודה בן גרים ומה ידע יהודה בן גרים הזה ידבר בתוך בית המדרש ומה יצא ממנו ואיפן כה כה ויער כי אין איש מה יצא שרבי שמעון ביוחאי ורבי אלעזר בנו יצטרכו להיכנס לתוך המערה וירא כי אין איש ואז מה קרה התוצאה מהדיבור הזה של המקלל הזה שנולד משלומית בדברי למטה דן מה קרה בסוף יצא שהמגדף הזה הלך והלשין למלכות והכניס את רבי שמעון בר יוחאי לתוך מערה ומה הוא עשה במערה? ישב שם בחול אומר הספר שמן ראש זה מה שנאמר ויתמנהו בחול משה רבינו כבר ראה את רבי שמעון בר יוחאי יושב שבתוך החול 12 שנה עד הגרון זה הוא כבר ראה באותו מעשה של ויתמנהו בחול אם ככה בסייעתא דשמיא אחרי שלמדנו את היסוד הזה למדנו מה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי שרבי יהודה בן גרי שלח אצלך, שרבי שמעון בר יוחאי שלח את הבן שלו לרבי יהודה בן גרם לקבל, לקבל ברכה הוא אמר קללה ואמר לך לאבא שלך שיהפוך את זה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי לקחת את הדבר הכי מקולל ולהפוך אותו לברכה אתה תזרע ולא תקצור יחרב ביתך כל הקללות האלה הפך אותם רבי שמעון בר יוחאי לברכה רבותיי בעזרת השם יום שלישי הבא יום הדהילולה זה רבי שמעון בר יוחאי הכוח שלו להפוך קללה לברכה אומרת הגמרא אמר רבי שמעון בר יוחאי יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין זה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי הכוח של רבי שמעון בר יוחאי הוא יצא מן המערה אומרים המפרשים ביום הזה יהי רצון שזכותו הגדולה של רבי שמעון בר יוחאי תוציא אותנו כל אחד מהמערות שלו כל אחד מהחושך שלו כל אחד מהקשיים שלו רבותיי אנחנו נמצאים עכשיו כבר שישה שבועות שבעה שבועות אנחנו כבר בתוך מערות אמנם לא מערות לא יושבים בתוך החול אבל לא יוצאים מהבתים יושבים בבית כמה צער יש לנו בתוך בתוך הבתים שלנו ברוך השם לא כמו מערה לא כמו בתוך חול אבל הפרנסה כל כך לקויה אצל הרבה אנשים, אנשים מתפרנסים עכשיו מחרובים וממים, כשיהיה פרנסה יהודים יתקשרו עליי מחוץ לארץ, סובלים כל כך קשה כוללים נסגרים, כל כך הרבה בתי הנדיבים מצמצמים את התרומות שלהם, אנשים חיים בקו חרובים ואמת מים, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא הוציא כמו שהוציא את רבי שמעון בר יוחאי מתוך המערה, הוציא אותו מתוך המערה, הביא אותו לתוך האורה, יעזור הקדוש ברוך הוא שבאותו יום שפסקו תלמידי רבי עקיבא מלמוד, פסקה המגפה, פסקה אסכרה, יעזור הקדוש ברוך הוא שיום ל"ג בעומר, אמנם לא נוכל להגיע לרבי שמעון בר יוחאי, אז צריך לדעת שהוא לא נמצא לא נצליח להגיע אליו בגוף, אבל בנפש ודאי נגיע, נלמד את הסוגיות שעוסקות ברבי שמעון בר יוחאי הוא נכנס לתוך בית המדרש, נכניס את עצמנו בסוגיות של רבי שמעון בר יוחאי, נלמד את ספר הזוהר שרבי שמעון בר יוחאי כתב, נעסוק בדברי רבי שמעון בר יוחאי, וזכותו הגדולה, כמו שאנחנו אומרים בפיוטים, תורתו מגן לנו, היא מאירת עינינו, הוא ימליץ טוב בעדינו עד עינינו בר יוחאי. צריך לדעת שבעזרת השם ביום שישי השבוע, זה פסח שני, כתוב בזוהר הקדוש של רבי שמעון בר יוחאי, שהשערים נפתחים ביום הזה, למה? כי אנשים באו למוישה גם אנחנו רוצים חלק אבל למה ניגרע הזה פתח את השערים, הגיע פסח שני. רבותיי, פסח שני עלה, למה ניגרע, אנשים לא יכלו, כמה נשים היו במצב של חולי ולא יכלו לאכול מצות השנה. היו בלמה ניגרע, היו במחלות קורונה, היו סגורים במחלקות, לא יכלו לאכול, לא יכולו לשתות, שום דבר לא. הם צעקו למה ניגרע, אנחנו רוצים פסח שני. הקדוש ברוך הוא נתן לנו הזדמנות שנייה, שערים נפתחו, ננצל את היום הזה לא רק לאכילת מצה, ננצל את היום הזה לתפילה על הקדוש ברוך הוא, בעזרת השם ר תן לנו את הכוח שבעזרת השם תיפסק, תיפסק הה הרעה החולה הזאת שנקראת קורונה. הקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו את המגפה כמו שיסיר מרבי עקיבא וחבריו את המגפה ביום הזה. ונזכה כולנו בעזרת השם לראות במהרה בזכותו של התן האלוקי רבי שמעון בר יוחאי. נזכה כולנו לראות בבואו של משיח צדקנו במהרו ביומנו אומן ואומן